יפה אם יקפוץ לך בעיניי. למה? כי אם כשאתה תגיד יפה, אתה תגיד זה בעיניי. רוב הסיכויים, גם כשאתה תגיד לא יפה, זה בעיניי. אבל אם כשאתה תגיד יפה, אתה תגיד, זה יפה, מה זאת אומרת? ואתה תאמין לזה. רק כשיבוא לא יפה, אז פה אתה צריך מיומנות שביפה אתה יכול להגיד זה יפה, אבל בלא יפה לזכור שזה רק בעיניך. הלאה, תמשיכי. אמרת לגבי הילד משהו, חינוך ילדים משהו. מה? תמשיכי. כן, אתה אמרת כאילו משהו שהוא גורם כאילו באיזה חוויה ציפור. טוב, זה נכון באופן כללי לגבי הכל. הלאה, תמשיכי. אז מה שאני רוצה להגיד זה שאני כאימא חובה שה... זה מה שאת תמיד חובה? זה מה שאת תמיד חובה? כן. תמיד את חובה את זה? בקשר לילדים שלי? כן. אוקיי, מה את חובה? אני תמיד חובה שזה מחויב מבחינתי שיהיה להם טוב ושהם יהיו מאושרים. לא רק שיהיה להם טוב, שיהיה להם טוב בעינייך. נכון. מילא שיהיה להם טוב, את עוד רוצה שיהיה טוב לפי מה שאת חושבת שזה טוב. נכון. אוקיי, אז אני אתן לך פה שני מחויבים, גם אני רוצה שיהיה להם טוב, גם אני רוצה שיהיה להם טוב בעיניי, לפי מה שאני קוראת לזה טוב. כן, נכון. אוקיי. ולפעמים באמת אין לי שליטה על זה, כי זה ברור לי... אין לך שליטה, את מרגישה שאין לך שליטה. אני מרגישה שאין לי שליטה, כי זה ברור לי ש... אין לך שליטה על מה? אין לי שליטה על זה שהם יהיו מאושרים או לא יהיו מאושרים. מאושרים בעינייך. מאושרים בעיניי, כן. לא כן, כן, לא כן, כן, לא, הנה, עכשיו שימו לב למשהו מעניין. נגיד אם מספר את סיפור, שזה בסדר שאת מספר את סיפור, ואז אני מתקן אותה, אוקיי, ואז היא כאילו אומרת, כן, בעיניי, בעיניי, אוקיי? אבל את לא חווה את הבעיניי, כי אם היא חווה את הבעיניי, זה היה אחרת. תביני, את רוצה שיהיה להם טוב בעינייך, ולא תמיד את שולטת שיהיה להם טוב בעינייך. עכשיו, אם היית חווה שזה רק בעינייך טוב, היית אומרת, רגע, אבל מי אומר שזה טוב בכלל? נכון, אני לא חווה. זה עצמו אולי פותר לך את הבעיה. נכון, אני לא חווה את בעיניי. כאילו, זה לא בשבילי, את עושה לי טובה. טוב, בעיניי, טוב. מה המילה הבאה? כאילו, תביני מה אני מסביר. אני מבינה. עכשיו תמשיכי. כן, יש לי בעיות. כאילו, בעיניי זה נראה לי מאוד אובייקטיבי, כאילו, עדיין לא... את חושבת שטוב זה משהו מסוים. כן. ואת אומרת, אני חובה מחויב לי שלהם יהיה טוב לפי מה שאני חושבת שזה טוב. נכון. אוקיי, ולא תמיד את חובה שיש לך שליטה על זה. נכון. אוקיי. עכשיו כמעט נתת לי את התשובה שכאילו השאלה פתאום התפרקה לי, אז לא... ואני חווה שזה בעיניי מחויב כל כך גדול, כאילו הוא לפני המחויב של הקיום שלי אפילו. זאת אומרת, יש את המחויב... טוב, זאת אומרת כדימוי, אתה יודע, אתם אומרים לך בואי נהרוג אותך, תסכים כרגע בשביל שיהיה להם טוב, כן? עכשיו, ירגו אותך, זה מקובל עלייך? לא בטוח, נכון? בשביל שיהיה להם טוב? בעיניי? מוכנה שירגו אותך? לא, בעיניי לא, על זה אני לא מתחייבת על הבעיניי הזה. אני מוכנה שירגו אותי, אבל לא מתחייבת על הבעיניי הזה, כי... מה זאת אומרת? כי הבעיניי הזה זה ברור לי שזה רק... באתי להגיד, אל תקציני שזה יותר חשוב לך מהקיום שלך, זה כבר הקצנה. לא, אני לא אומרת שזה, להפך, אמרתי שזה בא אחרי, לפני הקיום. קודם כל זה הקיום שלי, זה המחויב הגדול. הבנתי, אוקיי. כן, זה המחויב הגדול, ואחרי זה זה כאילו המחויב שבעיניי, כאילו, שיהיה להם. יפה, ומה האמת? אז הנה, בוא נעצור רק אחד פה. אז מה האמת? היא אמרה שהיא מרגישה שהדבר שהכי חשוב לה בחיים זה נגיד להיות קיימת, ואחר כך מה שחשוב לה זה שלילדים שלה יהיה טוב. ומה האמת? מה יש באמצע? כאילו זה פתאום בא לך שיהיה להם טוב, או שיש בין החשוב לי להיות קיימת לחשוב לי שיהיה להם טוב, יש עוד משהו? יש משהו. מה יש שם? שבין להיות קיימת ושיהיה להם טוב, יש שם אני רוצה להרגיש טוב. ואיך אני רוצה להרגיש טוב, מתבטא ב, אני רוצה שלהם יהיה טוב.
למה את כל כך רוצה שיהיה להם טוב? לא, למה את רוצה שאת להיות אחראית על הטוב שלהם? כי אם אני אחראית על הטוב שלהם, אז הטוב שלהם יעשה לי טוב. לא, זה למה את רוצה שיהיה להם טוב ולא רע. אבל למה את חושבת שאת אחראית על זה או משהו כזה? למה אני חושבת שאני אחראית? אמרת, אני מרגישה שאני צריכה לדאוג לכך שיהיה להם טוב. משהו כזה? כן. לא, לא אמרתי את זה. אמרת שאת לא שולטת בזה. כן, שאני לא שולטת בזה. מה מציק לך? בואי נמשיך, אז מה מציק לך? מה הקונפליקט? הקונפליקט שאני חווה בעיניי שלא טוב להם. הם אמרו לך? אמרו לך לא טוב לנו? התקשו להגיד לך אימא לא טוב לנו? לא. אוקיי, מה אמרו לך? טוב לנו בכלל. אל תתערבי, נכון? נכון. יפה. אבל את אמרת מה פתאום? את כמו הדתיים, שרואים מישהו שטוב, אומרים לו, לא, אתה לא יודע שהנשמה שלך סובלת. אתה צריך להקשיב לי, תעשה את זה ואת זה, ואז בעולם הבא אתה תראה מה יהיה. אתה מבינה? הוא אומר לך, אבל טוב לי, טוב לי, לא, לא, הנשמה שלך סובלת. אומר לך, איפה הנשמה? את לא ראית אותה, אני יודע. יש לך נשמה, היא סובלת, אני שומע אותה. תאמין לי, יהיה לך טוב. לא, אני יודעת ש... אבל בפרקטי, רואים שזה לא... אפילו שהם אומרים טוב, אבל רואים שזה כאילו... אבל בעיניהם אומרים לך, אתה לא יודע מה זה טוב ורע. מי שברא אותך יודע מה זה טוב ורע עבורך, אתה לא יודע. הוא אבא שלך, הוא דואג לך, הוא רוצה שיהיה לך טוב. על אותו בסיס. אוקיי. אז... ואז את מצד אחד מלמדת את הילד שלך, תקשיב, אל תאמין לרב שיודע מה טוב לך, תבדוק מה טוב לך. מצד שני את אומרת, לא, אבל תאמין לי שאני יודעת מה טוב לך. אוקיי, אז בקיצור, אמרת, אני רואה שתורה לה... אבל כשאני עושה את זה, אז אני רואה שאין לי, כאילו, אני לא מגיעה לשום תוצאה, להפך, אני משיגה רק את ההפך, כמה שאני... לשום תוצאה, גם זה אמת, גם זה באמת, שום תוצאה, אולי את מגיעה לאיזה תוצאה. יכול להיות. אולי את מטילה ספק, אולי כשאת אומרת, כשאת מדברת עם הילד שלך, זה איכשהו גורם לו להטיל ספק, וואלה, אולי באמת אני יכול לשנות, אולי באמת זה לא כל כך טוב. כן, זה יכול להיות, נכון. יכול להיות. בטח. כן. אבל יחד עם זאת, אני גם חווה המון אנטי מצידו. כאילו, אל תתערבי, תני לי להסתדר. אוקיי. תני לי להסתדר לבד, אני... נכון, אוקיי. דרך אגב, אם מישהו כועס עלייך, זה אומר שכנראה את משפיעה עליו. כי אם לא היית משפיעה עליו, הוא לא היה כועס עלייך. ואת מה אמרתי? כן. אם מישהו, אם נגיד לדוגמה, כל מה שהיית אומרת לא היה משפיע עליו, אז הוא אומר, בסדר, אמבה, תגידי מה שאת רוצה, זה לא משנה. אבל ברגע שזה משפיע עליו, אז הוא אומר, אל תפריע, אל תעשה, כי הוא מרגיש כאילו שזה עומד לשנות לו משהו. כן, מאוד כועס עליי. מאוד מאוד. אוקיי. עכשיו, מה מציק לך בסיפור? שזה פוגע במערכת יחסים שלנו. זה פוגע במערכת יחסים, זאת אומרת, היחסים... במקום שיהיו קרובים, הם... במערכת יחסים שלנו? זה מפריע לך שזה פוגע לו במערכת יחסים שלא איתך? זה פוגע... זה מפריע לי שזה פוגע ביחסים שלי איתו. שמת לב לדוגמה, פוגע במערכת יחסים שלנו. כאילו היא דואגת שלא, שלא יהיה משהו מסוים. פוגע במערכת יחסים שלך איתו. שלי איתו, כן. כאילו, את מסתכלת מנקודת המבט שלך, לא מנקודת המבט שלו. כן. וזהו, ופה אני כאילו רוצה להבין איך אני באמת משחררת, כאילו משחררת את ה... למה לשחרר? את מה את רוצה לשחרר? למה את רוצה לדעת איך לשחרר? שלי, הפוך, כאילו... תגידי איך אני מצליחה לכפות עליו את דעתי ושהוא יאהב אותי ושיהיה בסדר. למה את הולכת איך לשחרר? מחויב שתבחרי איך לשחרר? יש שלוש אופציות. היא חושבת שהילד שלה לא בסדר, היא מנסה לתקן אותו, והוא מתנגד. עכשיו, היא אמרה, אני רוצה לדעת איך, ואז רע לה מזה, יש קונפליקט, ואז היא שאלה איך לשחרר, אבל איזה עוד שתי אופציות יש? אופציה אחת, איך להצליח לשכנע אותו, יותר להצליח לכפות את דעתך עליו. אופציה שלישית, יש לנו לשחרר, וההפך שלו שזה להקצין. אופציה שלישית זה להשאיר את המצב כפי שהוא. מי החליט שהמצב כפי שהוא זה רע, מי החליט צריך לשחרר, אולי אפשר להמשיך את המצב כפי שהוא. את לא צריכה ישר לברוח לאופציה של לשחרר, את מבינה? אתם הבנתם?
אינסטינקטיבי, הכוונה להרפות, להגיד שאני אתן לה לעשות מה שהוא רוצה ואני לא אשגע אותו. אבל להשאיר את המצב איכשהו, זה גורם לו לכל מיני... לא, לא, לא הבנתם, עוד פעם. היא חושבת שאלה שלה עושה משהו לא בסדר, אוקיי? אוקיי. זה מה שהיא חושבת. עכשיו, היא מנסה להעיר לו. עכשיו, בגדול, בדיפולט, בדרך כלל באינסטינקט, אז כאילו אומרים לך, תקשיב, תשחרר, תן לו להסתדר, תן לו לזה, וכו' וכו'. אז זה לא מחויב שזה נכון. אופציה אחת זה תשחרר, אל תתערב לו. אופציה שנייה זה תקצין יותר. אופציה שלישית זה תשאיר את המצב איכשהו, כאילו אתה יכול להמשיך להעיר לו, בלי להקצין, בלי לשחרר, ונמשיך לריב איתו, גם זהו לאופציה בסדר. אבל זה לא בסדר. זה הקטע שהיא רואה מבחינתו איזשהו... כן, אבל היא שאלה אותי איך היא יכולה לשחרר, אבל מי חייב שצריך לשחרר? לא, כי המצב של להשאיר את זה כמו שזה עכשיו... לא, כמו שזה עכשיו בדיוק זה ברור שזה לא טוב לה, בגלל זה היא ניסתה לשנות, אבל תיאורטית אפשר להשאיר את המצב כמו שהוא ולקבל פרספקטיבה שאולי המצב כמו שהוא עכשיו זה בסדר, אולי זה בסדר שאתה יירי לו, וזה בסדר שהוא יריב איתך, וזה בסדר, גם זה בסדר. מי החליט שהוא צריך... שאתה חייב להיות בהרמוניה. להיות בסדר, אבל כאילו, אני מחפשת דרך שזה יהיה הכי בסדר. אבל מה האמת? שאם את תשחררי, אז יהיה לך רע מכיוון אחר. אז הבן שלך אגיד לך, אני מעריך את זה שאת אוהבת אותי, ואני שמח שכיבדת אותי, בלה בלה בלה. אבל בלב שלך ידעתי שהוא לא באמת כיבד אותך, כי הוא לא היה מוכן להקשיב לך. נכון? כי בעולם אידיאלי, אם הוא היה מוכן לכבד אותך באמת, הוא צריך להגיד לך מה את חושבת, בואי ננסה להבין ביחד. נכון, ואז את כל יום תראי מה הם עושים, ואת תגידי, הוא לא באמת, אני לא יכולה ככה, אני לא מסוגלת לראות את זה, אבל זה יכול להיות שאת נתקי איתו קשר בכלל. גם זה יכול להיות, נכון? יכול להיות שאת כאילו תשחררי, לא תעירי לו יותר, ואז כאילו הכל יסתדר, ואז את תתחילי, ואז כאילו את תזדעזי ממה שאת רואה, ואז פשוט תעצי לנתק איתו קשר, גם זאת אופציה. נכון. אז הבנת גם בזה יש חיסרון. נכון. אז מה עושים? מה אתה אומר? מה עושים? היא צריכה להיכנס, לדעתי... להיכנס בו יותר. כי לא, כדאי שתיכנסי לשכל שלו, תנסי להבין את השכל שלו, של מה שקורה איתו, ותנסי לדבר דרך השפה שלו. בקיצור, אתה בוחר את האופציה של, אוקיי, אז בואי תנסי להבין אותו ולשנות אותו. שכן, שלא אל תוותרי על הרצון שלך, תשאירי אותו, רק תעשי במרכאות מניפולציות בשפה שלו. אבל גם לזה יש מחיר, כי עכשיו היא צריכה להתאמץ, להבין אותו, צריכה להתאמץ, להיות נחמדה יותר, צריכה להתאמץ, לדבר זה. תמיד צריך להתאמץ, אם הוא רוצה להשיג. אני גם לא מצליחה כרגע... רגע, את הבנת מה הוא הציע? כן, כן, אני רוצה להיכנס לראש שלו. אם את באמת כל כך אוהבת אותו ואת רוצה שיהיה לו טוב, אז את צריכה להתחיל ללמוד איך לדבר איתו, איך לשכנע אותו, אם הוא אומר ככה תגידי לו ככה, ואם הוא אומר ככה תגידי לו ככה, ואת כל הסיפור. זה גם מאמץ, אם את באמת כל כך אוהבת אותו, אז תעשי את זה. אבל זה לא עובד לי. למה, ניסית? ניסיתי. מה ניסית? זה לא עובד, כי הוא... מה ניסית? רגע, נשאלתי מה ניסית. כך... לא, לא מה לא עובד, מה ניסית שלא עובד? ניסיתי להיכנס לראש שלו, ניסיתי לזרום איתו. כמה ניסית? איתו, אבל לא עשית את זה כנראה לנסות. טוב. איך ניסית? אמרת, אני אנסה וזהו. להצדיק אותו ולמדת את זה. בית אחר. אז למה זה לא הצליח בכל זאת? זה לא מצליח כי הוא חושד בי. אז את צריכה ללמוד, לגרום לו לחשוד בך. הוא קודם כל, הוא שם עליי, כאילו, אמא שלי זה איקס, אני לא מקבל ממנה כלום, כאילו, איך אומרים... זאת האמת, זה באמת מה שהוא חושב. לא בטוחה, אבל זה כאילו מה שהוא מנסה להעביר לי. זה מה שהוא מנסה להעביר לך? זה מה שאני מבינה שהוא מנסה להעביר לי. וכאילו, אין לך זכות דיבור, אל תה... טוב, מה את רוצה? מה את רוצה? בוא נתחיל בזה, מה את רוצה? בוא ניתן לך עכשיו פתרון אחר, אוקיי? מה הבעיה? מה את רוצה? אני רוצה ללמוד דרך לתקשר עם הבן שלי. למה? שזה יהיה טוב. מה? רגע, אני שאלתי רק למה. למה? כן, למה את רוצה? כי אני אמא שלו, כי אני חושבת שיש לי הרבה דברים שאני יכולה לתת לו ולהכניס לו...
תובנות. נו. כאילו, אני חלק חשוב מה... אנחנו משפחה, כאילו, אני... נו, ו? אז אני מנסה, אני מנסה שהמערכת יחסים איתו תהיה... תהיה טובה. למה? שיהיה טוב לכולם. זה מחויב אצלך. למה את רוצה שיהיה טוב לכולם? זה המחויב שלך, שאת רוצה שיהיה טוב לכולם? כן. ולמה? חייב שיהיה טוב לכולם? אם זה מחויב שיהיה טוב לכולם? כן. אני בתור אמא, כאילו זאת השאיפה שלי. אני שמח. אני שאלתי אם זה מחויב רק. כן, זה מחויב. למה? למה? למה לא? כי זה עושה, כי אני לא אמרתי שלא, אמרתי לך שאת צריכה שאסור שזה יהיה מחויב. שאלתי רק למה את חושבת שזה מחויב. אמרתי לך, אסור לך לשאוף שיהיה טוב לכולם, אמרתי לך, אסור לך לשאוף שיהיה טוב לכולם, אמרתי לך כזה דבר. לא אמרתי לך, אבל שאלתי למה את חושבת שחייב שיהיה טוב לכולם. אני לא יודעת אם הבעיה שלי כאילו זה אני מול הבן שלי. זה לא... מה הבעיה? מה הבעיה שלך? מה הבעיה שלך? הבעיה שלי איתו שאני לא מצליחה... לא, אנחנו לא מצליחים לתקשר. מה הבעיה בזה? לא מצליחים לדבר, לא מצליחים להגיע לאיזשהו... בכלל? אתם לא מדברים בכלל? אנחנו מדברים, אבל אם הוא קולט מספיק שאני טיפה, אפילו ברמז, שאני מבקרת אותו, או שאני מעבירה עליו איזשהו... או חולקת עליו, הוא ישר... אני מרגישה שהוא כאילו נזר. ומה הבעיה בזה? שכן עם הפינה, כאילו. שלא תעיז, כאילו, להגיד איזו מילה לא במקום. ומה הבעיה בזה? אז זה גורם לי כאילו לא להיות מספיק חופשייה איתו, ולהיות עצורה, ולא... באמת? ולא... באמת? זה מה שזה גורם? זה מה שגורם לי. יפה, ומה הבעיה בזה? אז זה לא מערכת יחסים. מה הבעיה בזה? אם אני צריכה ללכת על ביצים... למה זה לא מערכת יחסים? למה זה לא מערכת יחסים? זה מערכת יחסים, מה הבעיה בזה? ככה אני צריך לבדוק כל מילה, ואם אני רואה שהוא טועה במשהו, אני לא יכולה לתת לו איזה תובנה, איזה משהו... אם את רואה שהוא טועה, אם את חושבת שהוא טועה בעינייך. אם אני חושבת שהוא טועה בעיניי, ואני יודעת שיש לי פתרון ואני יכולה... את חושבת שיש לך פתרון. ואני חושבת שיש לי פתרון שיכול לעזור לו, אז תמיד זה נשמע דרכי כמו ביקורת. לא מוכן לקבל כלום. מה הבעיה בזה? אין בעיה, זה כואב לי כאילו. למה? למה? למה זה כואב לך שזה ככה? כי זה פוגע במערכת יחסים שלנו. אז מה הבעיה בזה? שמה? הרצון רגע, של... רגע, את דיברת איתה קודם? אז בוא נראה מה היא חושבת. כן. מה הבעיה? מה הבעיה שמה שהמערכת יחסים תישאר ככה? כן, איך שזה, ככה נשאיר, איך שזה. ככה. זו אופציה, כאילו, מה אפשר לעשות? אני למה, מה אפשר לעשות? לא, יש לך ברירות, את יכולה לשחרר, את יכולה ללמוד לשכנע אותו, אבל מה הבעיה שישאר ככה? שישאר ככה, מה אכפת לך? זה יכול להישאר ככה, אבל אני חושבת שהרבה אנשים יכולים להיפגע בגלל זה. אז את בכלל דואגת לאחרים. זה מה שמתברר. את כאילו מעצמך לא אכפת לך שאת נפגעת מזה. מה שמפריע לך זה שהוא לא ייפגע. זה מה שמפריע לך? כן. באמת? כן. למה? מה זה משנה לך שהוא ייפגע, אחרים ייפגעו, לא ייפגעו? אני לא יודעת. טוב, תקשיבו, רוב האנשים בעולם מניחים שבמצב כזה היא צריכה לבחור צד. או את הצד שאומר, אני עוזבת אותו, לא מציקה לו יותר, או את הצד שאומר, אני עכשיו לומדת איך לדבר איתו טוב. אה? לא. לא מה? יש עוד צדדים. ומה אני אמרתי? שאין עוד צדדים? אה. אמרתי, רוב האנשים בעולם חושבים. ואמרתי, זה מה שאפשר לחשוב. עוד פעם, אבל מה את חושבת? איזה צדדים יש? אני
של כן להגיד את מה שאת רוצה, אבל בדרך קצת פחות מחייבת מבחינתו, שהוא חייב לעשות את זה. שזה בדיוק, שזה בדיוק מה שאני אמרתי, שעל הצד השני, את לא הוספת עוד צד. עוד פעם, אמרתי שיש שני צדדים. רוב האנשים בעולם, כולל את, לפחות לפי הצד שהצגת, חושבים שאפשרות אחת שהיא צריכה לשחרר, שזה אומר, שנייה, רגע, אפשרות אחת. אפשרות אחת שהיא צריכה לשחרר, שזה אומר לא להעיר לו יותר, לכבד אותו, לא להתערב לו באיך שהוא מחנך את הילדים שלו, לא להתערב לו בזה ובזה ובזה, זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, החצי השני של האנשים בכדור הארץ, זה תקשיבי. את צריכה ללמוד לדבר איתו, זה חשוב, את צריכה לדבר איתו יפה, את צריכה לגלות אמפתיה, את צריכה להבין אותו, את צריכה להיות רגישה, את צריכה להיות קשובה וכו' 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 וכו', נכון? זה מה שרוב האנשים בעולם יחשבו. אנחנו מסכימים על זה? נכון? מה נכון? בעיניי נכון. מה נכון שמה? שרוב האנשים בעולם חושבים שהם חייבים לנקוט לבחור איזשהו צד. שהוא? או ככה, או ככה, או לשחרר, או ללמוד לדבר. ומה בטוח להם, מה המחויב שלהם שלא טוב? שאסור. שקונפליקט זה לא טוב. כן. שקונפליקט זה לא טוב. להיות גם וגם זה לא טוב. גם לנסות להעיר לו, ולא להעיר לו בצורה טובה, ושהוא רב איתך וזה, ושאת גם רוצה לאהוב אותו, וגם את לא מסתדר איתו, זה בטוח שזה לא טוב. עכשיו, השאלה רק איך יוצאים מזה. יוצאים מזה לכיוון של לשחרר, ואז כאילו לוותר על הצד הזה או על הצד השני. נכון? אבל יש אולי עוד אופציה. אולי את צריכה להמשיך להתנהג בדיוק כמו היום. להמשיך להעיר לו, ושהוא ימשיך לו להבין אותך, הוא ימשיך לכעוס עלייך, ואז מדי פעם תעירי לו פחות, אז הוא יאהב אותך יותר, ואז אחר כך תעירי לו עוד פעם, ואז הוא עוד פעם לא אהב אותך. אולי זה המצב האידיאלי. לי נדרל את זה. לא, לא, לא. אני מבינה... רוב האנשים בעולם שיש להם בעיה, הם מניחים, או שצריך להשלים עם הבעיה, או שצריך לפתור אותה. מי החליט שזה נכון? אולי זה לא נכון. רוב האנשים בעולם, כשיש להם מטרה והם לא מצליחים להשיג אותה, המוח שלהם אומר, תקשיב, או שאתה משיג את המטרה או שאתה עזוב את המטרה. אבל אף אחד בעולם לא חושב מלכתחילה, מה רע בזה, אולי אני אמשיך לרדוף אחרי המטרה בלי להשיג אותה. זה בטוח שזה רע. רוב האנשים חושבים ככה. לא, אני לא אגיד כל, בוא נגיד רוב. בוא נלך על רוב. אמרת אף אחד, אנחנו למדנו. אז כל. אני למדתי. אז כל האנשים. אני בכוונה אקשיב, כל האנשים. עוד פעם, בן אדם נגיד רוצה משהו, והוא מנסה ולא מצליח, מנסה ולא מצליח, מנסה ולא מצליח. עכשיו, מה הוא אמור לעשות? או להפסיק לנסות, או להצליח, או למצוא את הדרך להצליח. כי אם לא, אם הוא ימשיך לנסות ולא הצליח, אז מחויב שהוא ירגיש רע. נכון? למרות שמצד האמת, יש חיסרון גם בשני הצדים האחרים. אבל בגדול, רוב האנשים בעולם, או כל האנשים בעולם, מחויב להם, שהמצב הנוכחי שבו אתה רוצה מטרה ואתה לא משיג אותה, זה בטוח לא טוב. עכשיו, השאלה רק מה לעשות עם זה, האם ללכת לכיוון של או בוא נמצא את הדרך להשיג את המטרה, או בוא נלך לכיוון של בוא נוותר על להשיג את המטרה. שזה בדיוק המצב שלך. או בוא נוותר על להשיג את המטרה, שזה אומר בוא נשחרר, או בוא נמצא את הדרך להשיג את המטרה, שזה אומר בוא נלמד לתקשר איתו, נכון? אבל מי החליט שזה האמת? מה עם האופציה של, אוקיי, בוא נמשיך לרצות להשיג את המטרה, ולא נלמד איך להשיג אותה, ושזה המשיך ככה, ככה שזה המשיך בדיוק. יש לי בתהליך. מה? בדיוק, אתה תמיד כשהיא תקום הבוקר, היא תגיד, אני רוצה לשכנע אותו, אבל שלא תתאמץ לנסות לשכנע אותו. עד כדי כך שמישהו בוא ויגיד לך, תקשיב, אני יכול לגלות לך איך לשכנע אותו, אז תגיד, לא, לא, אני לא רוצה. אני רוצה להמשיך ככה לנסות בלי להצליח. זה מה שאני רוצה, אני רוצה לנסות להמשיך לשכנע אותו בלי להצליח. תגיד לך מה, ולא אכפת לך שהוא רב איתך? תגידי לו, זה מאוד מפריע לי שהוא רב איתי, אף על פי כן אני רוצה להשאיר את זה ככה. אבל היא לא רוצה להשאיר את זה ככה. אז אני שואל למה היא לא רוצה, זה מה שאני מנסה להבין. כי זה לא עושה לטוב. למה זה לא עושה לטוב? אתם הבנתם מה אני אמרתי? כן. מה אתה הבנת? שקיימת, שבנוסף לשתי האופציות, הזכרת קודם, שיכולה או לנסות בדרך אחרת כן להשפיע, להצליח להשפיע עליו בצורה שונה, או לוותר לגמרי ולהתייאש, אז קיימת עוד אופציה שיכולה להשאיר את המצב כמו שהוא. בלי לנסות לשפר אותו, בלי לנסות לסגת ממנו. היא תמשיך לעשות מה שהיא עושה, הוא ימשיך להגיב בצורה שהוא מגיב.
וככה זה ימשיך. ואם מישהו בא ויגיד לה, אני יכול ללמד אותך איך לפתור את אותו קונפליקט, היא צריכה להגיד לו, לא, לא, אל תפריע לי, אני רוצה את הקונפליקט איכשהו. ואם מישהו יגיד לה, אוקיי, אבל אני יכולה לצאת מהקונפליקט, גם לא רוצה, אני לא רוצה לצאת מהקונפליקט, ולא רוצה לפתור אותו קונפליקט. רוצה להישאר בקונפליקט. זו אופציה שאנשים לא חושבים עליה. נכון, אבל עכשיו שאתה מדבר, זה נשמע לי הגיוני מאוד להישאר במצב, אבל מה שהייתי רוצה כאילו להישאר במצב הקיים, זה אפילו להקצין את זה עוד יותר. לא, לא, אל תקצין, לא, לא, אל תקצין. איך שזה תשאירי, אל תשני. אל תשני, איך שזה, ככה. אבל אולי לנסות להגיש... רגע, שנייה, מה זאת אומרת להקצין את זה עוד יותר? מה הכוונה? זאת אומרת שאם גם ככה המצב קשה בינינו, אז כבר, אז למה כאילו לעשות, אז להיכנס בו לגמרי. יפה, אז את לא באמת רוצה להשאיר את המצב איכשהו. את הבנת אותי לא נכון. כן, נכון. מה שהיא לקחה ממני זה את החלק שלו, כי תקבלי את הקונפליקט, אוקיי, אז אמרת, טוב, אז אם אני כבר בקונפליקט, בוא ננסה להקצין את זה. עכשיו, מה יקרה אם את תקציני את זה? אז או שזה ייפטר, או שלא תהיו יותר בקשר, נכון? ואז לא יהיה קונפליקט. נכון. לא, לא, זה לא טוב. תלך לאחד הקצוות. אז זה לא טוב. כי אם את עכשיו תקציני ותגידו, תקשיב, ככה וככה וככה וככה, אז או שהוא יגיד, כן, כן, את צודקת, או שהוא יגיד, טוב, תקשיבי, ניתקנו את הקשר. נכון? זה שתי אפשרויות. אז עוד פעם הצד מהקונפליקט. אבל כאילו, גם אם הוא יגיד, אני ניתקנו את הקשר, אני לפחות יודע שעשיתי את מה שיכולתי, נכון? לא. לא, אני... תשאירי, למה את רוצה להקצין יותר? למה? מה חסר לך עכשיו? אני אגיד לך למה אני רוצה להקצין. מה חסר לך עכשיו? אני אומרת... מה חסר לך? אם כבר ככה יש קונפליקט, אז למה ללכת על ביצים? אז אני אכנס בו עד הסוף. לא, כי את רוצה לשמור איתו על קשר, טוב. ולמה את הולכת על ביצים באמת? כי את רוצה לשמור אותו על קשר טוב. נכון. נו, לכן תמשיכי, תמשיכי ללכת על ביצים, לשמור אותו על קשר טוב. אבל אל תנסי לפתור אותו קונפליקט, תשאיר את הקונפליקט איכשהו. אבל זה לא קשר טוב, כי זה קשר שכל הזמן מבוסס על קונפליקטים. אם אנחנו קצת, כאילו, ב... תקשיבי. לא את... כל הזמן. תקשיבי, כאילו... תקשיבי. בהתחלת השיחה היא חשבה, יש לה בעיה של קונפליקטים האלה שלה, אוקיי? היא הניחה שצריך לצאת מהקונפליקט. ואז אני אמרתי משהו, ואז מה שאת לקחת מזה, שקונפליקט זה גם בסדר. אוקיי? ואז את אמרת, טוב, אז אם קונפליקט זה גם בסדר, אז למה לא? אז בוא נלך על הקונפליקט עד הסוף. מה שיהיה יהיה וזהו, נכון? אבל אני לא התכוונתי לזה. אני לא התכוונתי להגיד שקונפליקט עם הילד שלך זה בסדר. זה שאולי קונפליקט עם הילד שלך זה בסדר, זה ברור שאולי זה בסדר. אני מתכוון להגיד משהו אחר, זה שקונפליקט בינך לבין המציאות זה בסדר. הרי מה הקונפליקט פה? שאת לא נכנסת איתו לקונפליקט ולא עושה איתו שלום. את גם לא זה וגם לא פה, את גם לא משלימה איתו, את גם לא רב איתו עד הסוף, את גם לא אומרת לו מה שאת חושבת עד הסוף, ואת גם לא שותקת. את באמצע. אז שזה שיא הקונפליקט שלך מול המציאות, כי את כל הזמן, אני צריכה לדבר איתו בזהירות, אבל אני כן רוצה להעיר לו, כאילו, בקונפליקט. אז אני אומר, אולי זה האופטימלי. כאילו, למה לשנות את זה? למה שלא תשאירי את המצב איכשהו? כאילו, קחי את התמונה של המריבה של אתמול, אוקיי? תצלמי אותה בראש, ובואי תנסי להרגיש שהמצב, כאילו, מה את חושבת על הסיטואציה שהייתה אתמול נגיד? מה את חובה כלפיה? שהיא טובה, שהיא רעה, שהיית רוצה שיהיה לך הרבה חוות כאלה? הייתי רוצה הרבה חוות כאלה. של מריבות איתו? כן. למה שתרצי לריב איתו? כי רק כשאני רבה איתו הוא מצליח להקשיב לי. אבל הוא לא הקשיב לך בסוף. אולי הוא קצת הקשיב. עצם זה שהוא לא נתק לי את השיחה, אז אני אומרת אולי... וככה את רוצה שזה יימשך באמת? זה מערכת יחסים אופטימלית בעינייך, שככה זה יימשך? מבחינתך, ככה זה אופטימלי, עכשיו בא הקוסם, אומר לך, אני יכול מה שאת רוצה, אני מסדר לך. את אומרת לו, טוב, והוא אומר לך, מערכת יחסים הבן שלך, מה את רוצה? את אומרת לו, לא, אל תיגע, זה מושלם? אה? לא, כי זה נראה לי כמו פנטזיה כזאת שלא יכולה להתרומש, כאילו. עכשיו בא הקוסם, אומר לך, מה שאת רוצה, אני אתן לך. את אומרת לו, תקשיב, מערכת יחסים הבן שלי, אל תיגע. בבקשה, זה הדבר היחיד שטוב בחיים שלי, אל תשנה. המצב הזה הקיים. איכשהו אתמול, אומר לך, את רואה את השיחה של אתמול, אני יכול לשנות את זה, את רוצה? את אומרת, לא, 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 השיחה של אתמול זה היה מצב רגע שיא. אל תיגע. הוא צעק עליי, אני צעקתי עליו, ככה זה צריך להיות. מה את אומרת, את מנסה לשנות או לא? קחי את הסיטואציה של הקונפליקט, ותחשבי שעכשיו אומרים לך, כל החיים שלך, יהיה לך תחושות כמו שהיה לך אתמול ב... במריבה איתו. כן. זה מה שאומרים לך.
את מוכנה, את מוכנה לתת אישור לכזה שכל החיים שלך יראו בדיוק כמו אתמול? כל החיים שלך, שכל הרגעים בחיים שלך יהיו בדיוק כמו החוויה של אתמול. אני לא יודעת. Hmm? אני לא יודעת להגיד לך. אוקיי. אני לא יודעת. היית מעדיפה שיהיה אחרת? אני לא יודעת, כי... אם היית יכולה לשנות. אני כבר לא סובלת כל כך מהמריבות איתו. כאילו, אני רבה איתו. זה לא נעים קצת. שזה לא מה האם... האמת? רגע, אבל מה האמת? תראי. אבל זו הדרך היחידה שאנחנו יכולים לתקשר רק במריבה. ואם הייתה דרך אחרת? ואם הייתה דרך אחרת? אז לפחות יש דרך לתקשר. ואם הייתה דרך אחרת? היית מעדיפה? כן. למה? כי אולי היינו יכולים הייתי יכולה להסביר את הדברים יותר... למה שתרצי שתוכלי להסביר את הדברים ביותר משהו? לא, הם צריך להבין אותי יותר. למה את רוצה שהוא הצליח להבין אותך יותר? אבל תמיד יהיה תלוי בה אחר כך. לא משנה, לא משנה. למה את רוצה שהוא יבין אותך יותר? כי זה הרצון שלו. באמת? שאלתי אבל למה? אני יודע שזה הרצון שלך, רק שאלתי למה. אני יודע שזה מה שהיא רוצה, לא שאלתי אותה, את רוצה את זה? שאלתי למה היא רוצה את זה. אני רק אחדד, שתבינו. נגיד שבן אדם אומר, כן, אין לי בעיה עם זה, אוקיי? אז אני אומר לו, האם אין לך בעיה ברמה כזאת, שגם אם היית יכול לשנות את זה, היית בוחר לא לשנות את זה? האם זה ברמה כזאת שאין לך בעיה עם זה עד כדי כך, שגם היית אומר, אני רוצה שזה יישאר ככה לנצח, אל תשנו לי את זה, גם מישהו אומר לך, אין, לנצח אבל משאירים לך את זה, זאת אומרת, אין בעיה, תשאיר לנצח, אל תשנה את זה. זאת האמת? אז אני, עכשיו, תדמיינו אותה עכשיו, לצורך העניין, נגיד, מתווכחת עם הבן שלה. תדמיין את עצמך, מתווכח עם העובד שלך, תדמיין את עצמך, מתווכח איתו, כל אחד מתווכח עם משוקה, באמצעו קונפליקט כזה. עכשיו, את התחושה הזאת, מי החליט שהיא לא טובה? כאילו, מי החליט שצריך לשנות אותה? עכשיו, המוח מתוכנת, מגיל אפס נניח, או מלפני גיל אפס, או מאחרי גיל אפס, זה לא משנה. המוח מתוכנת שתקשיב, זה בטוח לא טוב. לריב זה בטוח לא טוב. עכשיו אני צריך לבחור. או שתראה איך לעשות שלום, או שתראה איך להכניע, או שתתפשר, או שתתייאש, או שתכפה דעתך, אבל קונפליקט תמידי זה לא טוב. זה צריך לצאת מזה איכשהו. בוא נגיד, זה לא האידיאל לפחות, אוקיי? נגיד לדוגמה, נגיד תיקחו את נגיד ארגוני השמאל, נגיד, נניח. בוא נקציר. נגיד הם אומרים, למען השלום בוא נחזיר את המדינה. נניח. לעומת זאת, ארגוני הימין הקיצוני אומרים, אוקיי, למען לא אכפת לנו, לא רוצים שלום, אנחנו רוצים ללחם עד הסוף גם אם נמות. אומרים, אין בעיה, אנחנו נחזיר את המדינה רק במלחמה, ואנחנו מוכנים למות למען המדינה. ויש את אלה שבאמצע שאומרים, לא, אנחנו לא נלך לא לפה, לא לפה. נהיה בקונפליקט, גם קונפליקט זה בסדר. אבל גם אלה שאומרים, בוא נשאר בקונפליקט, גם הם לא חושבים שזה אידיאל. זאת אומרת, אם היה להם אפשרות לנטרל את הקונפליקט, לא מנטרלים את הקונפליקט. אבל מי החליט? אולי הקונפליקט זה טוב. עכשיו, זה נכון שיש כאלה שעדיף להם שיהיה קונפליקט, כי אז יש להם תירוץ טוב למה לא פותרים את שאר הבעיות. אם נגיד לא יהיה קונפליקט הביטחוני, אז כל האש תופנה לקונפליקט הפנימי, הכלכלי וכו' וכו'. לכן זה טוב לאותם מנהיגים שיהיה קונפליקט מדיני. זה נכון. אני אומר אבל בהנחה שאותו מנהיג היה יכול שלא יהיה שום קונפליקט, לא מדיני ולא כלכלי ולא ביטחוני ולא זה ולא זה, הוא היה מעדיף. מי החליט שזה עדיף? אולי עדיף שיהיה קונפליקטים. אבל זה מחויב שזה לא טוב. אנשים פתוחים ב-100% שזה שיש קונפליקט, זה בטוח לא טוב. השאלה רק איך, מה עושים עם הקונפליקט? אבל קונפליקט של עצמו זה לא טוב. מה זאת אומרת השאלה מה עושים? מה עושים עם הקונפליקט? אם אני אחדד את זה יותר, כשאתה רוצה משהו במציאות שונה, אתה מתוכנת, סוג של מתוכנת לחשוב, או איך אני משיג את המטרה, או איך אני מוותר על הרצון. אבל אין לך כמעט תכנות שאומר, אוקיי, אני רוצה משהו, אני לא מצליח להשיג את המטרה, בוא נשאיר את זה איך שזה. איך שזה, ככה, שאני ארצה ולא אקבל. אוקיי. זה בטוח לא טוב. תגיד במשחק, כל הזמן במשחק. בקונפליקט מול המשחק. אבל אם אתה רוצה משהו ואין לך אותו, המוח אוטומטית הולך או למקום של איך אני משיג את המטרה, או למקום של, אוקיי, אז לוותר או להשיג את המטרה? לוותר על המטרה או להשיג את המטרה? לוותר או להשיג, אבל מי החליט שאתה צריך את זה? אולי אתה צריך להיות, אולי האידיאל הוא שאתה תרצה להשיג את המטרה ולא תשיג אותה. ברמה שאם אתה יכול לוותר על להשיג את המטרה או להשיג את המטרה, אתה לא בורצה.
אומרת שמישהו אומר לך, זה המטרה שאתה כל כך רוצה להשיג, בוא ניתן לך את זה. אתה אומר, לא, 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 אני רוצה לרצות בלי להשיג את זה. אז הוא אומר לך, למה לך? אז בוא תוותר על הרצון. אתה אומר, לא, למה שאני אוותר על הרצון? זה יוצא לך מהקונפליקט, אבל מה רע בקונפליקט? למה קונפליקט זה רע? כי זה, אם להשיג את המטרה, אתה תרגיש לא טוב. אם אתה... לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בוא נגיד להשיג את המטרה. אז זהו, זה כאילו... נפתר הקונפליקט. זהו. אם תוותר על המטרה, גם היה קונפליקט. אתה תרגיש חיסרון אחרי זה. לא, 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 בוא נניח שאין חיסרון אחרי זה. נניח שאתה תשיג את המטרה ואין חיסרון אחרי זה. שאתה רוצה שיהיה קונפליקט, כי אתה רוצה שיהיה קונפליקט, בלי קשר למה יהיה אחר כך, לפני... אני לא רוצה, אני רוצה את הקונפליקט הזה. יכול להיות, אם בן אדם מתכנת את עצמו לדבר הזה. זאת אומרת שיש לך רצון. זה יהיה, גם המצב הזה יהיה. כמו שהוא תוכנת לאלף בית, אז עכשיו שהוא, אם הוא מסוגל לתכנת את עצמו לגימל, בא לציון גואל. מי החליט? אף אחד לא החליט. אם הבן אדם יחליט, גם זה אני טוב. אני מסביר לך כזה דבר. אם אתה תתבונן על עצמך, אתה תראה שתמיד שיש לך קונפליקט, אתה איכשהו מנסה לברוח ממנו. אינסטינקטיבית, זה כמו אינסטינקט. אתה מרגיש רע, כן. אתה אוטומטית מנסה לצאת מהתחושה הזאת. אוקיי. אוטומטית אתה מנסה לצאת מהתחושה הזאת. כשרע לך, אתה אוטומטית מנסה לברוח משם, אוטומטית. לברוח משם או למקום של טוב, איך אני פותר את זה, או למקום של טוב, איך אני יוצא מזה, או איך אני... אתה לא... אומר, אוקיי, נראה לי, בוא נשאר בזה, ברמה, ברמה, שאני אתן דוגמה, לדוגמה, נגיד, שהלך לך ליבוד, נגיד, המפתחות של הבית, נניח, אתה לא יכול להיכנס לבית, נניח, אני אקצין, או אני אתן דוגמה. נגיד, הלך לך ליבוד המפתחות, ואז אתה מחפש אותם, אתה לא מוצא. עכשיו, מה שאתה אלטרנטיבות שלך, או למצוא, סלש לפרוץ את הדלת, סלש להיכנס, או להגיד, טוב, אז אני לא נכנס לבית יותר, או אני הולך למקום אחר או משהו כזה, נכון? Mm-hmm. בוא נראה שאתה מחפש, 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 כי אתה רוצה למצוא את המפתחות ולהיכנס לבית, ופתאום אתה רואה את המפתחות בצד. אתה תגיד, לא, אני לא רוצה לקחת את המפתחות, אני רוצה להמשיך לחפש את המפתחות ולנסות להיכנס לבית. איזה היגיון יש בזה, נכון? לא הגיוני. Mm-hmm. אתה לא תחשוב על האופציה הזאת. אני אקצין את זה מהכיוון הפוך, אני אגיד שמישהו מחזב אותך, זה בכלל לא הבית שלך, מה פתאום, אתה בכלל גר שם. הנה, יש לך מפתחות בכיס, אתה לא רואה את הכיס, תראה, יש לך מפתחות בכיס, אתה בכלל גר שם, זה בית אחר בכלל. אני אומר, לא, מה פתאום, אני מבלבל אותי, אני רוצה להמשיך לרצות, לחפש, בלי למצוא פתרון, זה מה שאני רוצה. אוקיי, בסוף יקחו אותו לבית חולים פסיכיאטרי. באמת? יהיה לו בית אחר. מי החליט? מי החליט? לא, זה איזשהו אבל אתה צודק ש... לא, תקשיב רגע, אבל המוח מתוכנת לצאת מהקונפליקט. אם מישהו אומר לך, הנה המפתחות, אתה תרים אותם. מישהו אומר לך, תקשיב, זה לא הבית שלך, התבלבלת, אין בעיה, לך הבית אחר. אבל אף אחד לא יגיד, אני רוצה להישאר בקונפליקט, גם אם יש לי אפשרות לפתור אותו, בלי שום חיסרון, אני רוצה להישאר בקונפליקט. רוב האנשים. רוב סלש קול זה אותו דבר. עכשיו. זה ברור. מה השכל שבדבר? למי זה ברור לך? לי זה ברור. עכשיו, מה את אומרת? מה אכפת לך לשאר מצב הקיים? אני לא בטוחה שהבנתי, כאילו אני אחזור על זה. כאילו, מה שאתה אומר, מה שאני מבינה שאתה אומר, שלהישאר במצב הקיים, זאת אומרת, להישאר עם החיסרון הזה, שלא יתמלא. שעדיין תרצי לעזור לו, ועדיין תאהבי אותו, ועדיין תרצי לשאר אותו. ועדיין תנסי, ועדיין לא תצליחי, ועדיין תריבי איתו, ועדיין הכל. ולקבל את זה כמושלם. כן. זאת אומרת, זה מבחינתי... זה האידיאל. האידיאל. זה האידיאל בכלל. זאת אומרת, וואלה, הגעתי לאידיאל, הצלחתי גם לרצות וגם לא להשיג את זה, זה האידיאל. אז מה אני בעצם משיגה מרצון שלא מתמלא? זה עצמו ההישג, לא? זה סבל, כאילו. לא, מה פתאום. נכון, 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 אבל זה כשעצמו זה ההישג. נכון. אבל זה ההישג האופטימלי. זאת אומרת שאתה אומר, אוקיי, אז זה סבל, אני סובל, אבל אני סובלת, אבל זה האופטימלי. האופטימלי. הסבל הזה הוא האופטימלי. אופטימלי, זאת אומרת שגם את יכולה לשנות אותו, את לא משנה אותו. עכשיו, איפה הכל מתחיל? למה אנשים מבינים את זה? כי אנשים, זה הכל קשור לנושא ההתחלתי של כל המציאות. כאילו אם הכל מושלם, אם הכל אחד, איך השניים. זה מתבטא באם הכל מושלם למה יש משהו, זה מתבטא באם אלוהים הוא כל יכול והוא אינסופי, אז איך הוא צמצם את עצמו,
זה הכל סביב השאלה הזאת. זה כאילו אין שום היגיון שהעולם יהיה קיים. כי אם כאילו הכל היה מושלם, כי אם לפני בריאת העולם לא היה כלום, אז לא יכול להיות שום חיסרון. אם לא יכול להיות שום חיסרון, אז למה שתהיה פעולה של יצירה? עכשיו, אלא מה, ואף על פי כן יש פעולה של יצירה, נכון? כאילו, למרות שאתה מבין שבמהות של המציאות כרגע, סלש, לפני שהיה עולם, לא היה שום חיסרון. כאילו, יכול להיות חיסרון, כי אם אין יתרון, לא יכול להיות חיסרון. אם יש שום דבר, לא יכול להיות גם חיסרון. לפני העולם, לא היה לא חיסרון ולא יתרון, לא היה כלום. עכשיו, אז איך במצב של לא היה כלום, שאין חיסרון ויתרון, פתאום נהיה משהו. בגלל הקונפליקט. בריאת העולם קיימת, העולם קיים. מתוך קונפליקט נוצר חיסרון? כן. העולם. העולם קיים. ההבדל המרכזי בין הגישה של הבן אדם לבין הגישה של המציאות, תקשיבו טוב, ההבדל המרכזי בין הגישה של הבן אדם לבין הגישה של המציאות, שזה שיש הבדל, זה גם טוב מהיבט מסוים. זה שיש הבדל בין הבן אדם למציאות, זה גם טוב מהיבט מסוים, אוקיי? אבל ההבדל המרכזי בין הגישה שלך לגישה של אלוהים, בין הגישה שלך לגישה של המציאות, בין הגישה שלך לבין להיות אלוהים, כאילו כשאמרו להיות אלוהים, התכוונו שנית הגישה שלך. מה ההבדל המרכזי בין הגישה של אלוהים להגישה של בן אדם רגיל? שבן אדם רגיל, כשיש קונפליקט, הוא מנסה לצאת ממנו. מנסה לצאת ממנו, לאיפשהו. לאיפשהו אתה מנסה לצאת ממנו. אתה נמצא בקרב, או שאתה מנסה, או שאתה אומר מתי אני נכנע, או שאתה אומר מתי אני מנצח. אתה אבל לא סתם תעמוד ותחטוף מכות, אוקיי? אלא אם כן המכות נותן לך משהו אחר. אבל אם אומרים לך אין, אתה לא משיג את המשהו אחר, או אתה כבר השגת את המשהו אחר, אתה אומר, טוב, אז הגיע הזמן לצאת מהזירה. לא. עכשיו, לעומת זאת אלוהים, הוא עושה קונפליקט בשביל לעשות קונפליקט. מבחינתו קונפליקט הוא מבחירה חופשית מלאה, שיכול להיות שזה שיא השיגעון, יכול להיות שזה שיא החוכמה. שאלוהים תמיד סובל, בגלל הקונפליקט שהוא עושה. מהבן מסוים, זה נכון. אבל אני אומר, עכשיו, למה הוא עושה את זה? או שזה שיא הטמטום, או שזה שיא החוכמה, או שזה שיא הטוב, או שזה שיא הרוע, או שזה גם וגם, או שזה הרבה דברים מה זה יכול להיות. אבל בפועל, העולם הזה קיים בזכות זה שממושלם נהיה צמצום. שמאין חיסרון, בבחירה חופשית מלאה נהיה חיסרון. זאת אומרת, אלוהים במובן של לפני בריאת העולם, בלי שום חיסרון, שלא חסר לו שום דבר, שזה לא מביא לו שום תועלת, אמר אני רוצה, זה הכל מטאפורות, אמר אני רוצה לברוא עולם לעשות צמצום, כי ככה אני רוצה שיהיה צמצום, זה מה שאני רוצה. ועד רגע זה הוא מתחזק את המערכת הרבה מאוד זמן. אז בגלל זה גם כאילו נוצר היש ואין? היש ואין, ההפרדה של יש... ההפרדה שיוצרת קונפליקט. כן, אבל למה זה נוצר? בשביל שתהיה ביניהם הפרדה. הרי בשנייה אחת המהות יכולה בשנייה אחת להתלבש על הכל, להעלים את הכל, וזהו, ויש למות וזהו. לא, אני רוצה שיש צמצום בשביל שיהיה צמצום. עכשיו, העולם קיים בזכות... זאת אומרת שאלוהים לא רוצה להיות קיים, אז תוך שנייה הכל ייעלם. אם הוא לא ירצה מחלוקת, אם את היית אלוהים... אם הוא לא ירצה קונפליקט, הוא לא ירצה זה, אז בשנייה הוא לא קיים. שום דבר לא קיים, רק הוא לא, בשנייה רק הוא קיים. אז גם הוא לא יודע שהוא קיים, אבל רק הוא קיים. אני מסביר עוד פעם, הסיבה שאלוהים, במרכאות או מטאפורה, לא נותן לאנשים להיות הוא, זה בגלל שהוא יודע שאם אינם הפוך להיות אלוהים, הוא ישמיד את העולם. כי אין שכל הגיוני, שיגיד, יש לי אפשרות שלא יהיה שום רע, שום חיסרון, אבל פי כן בוא נעשה רע וחיסרון. אין בזה היגיון. עכשיו, אז מה הבן אדם אומר? לא, אבל גם אם הייתי אלוהים, אתה הייתי בורא את העולם בשביל היתרון. כי לפני בריאת העולם, לא היה גם יתרון. אז אולי כן השכל הגיוני לומר, בוא נעשה מחלוקת ונבראת העולם בשביל היתרון. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי לפני בריאת העולם גם לא היה חיסרון שיהיה יתרון. גם יתרון לא היה חסר. לא היה לא חסר, לא חיסרון ולא יתרון. אתה לא זוכר. לא הבנתי, מה זה יתרון בקונפליקט? אני אמרתי כזה דבר, אין שכל, בשכל אנושי, אין היגיון שהעולם יהיה קיים. כאילו אם אומרים לך, תקשיבי, אין עולם, אין כלום, ולא חסר כלום כלום, ואני יכולה לברוא עולם כן או לא, זה לא פתאום שאני אברוא עולם עם חסרונות ובלגן. מי צריך את זה? בוא נשאיר את המצב איכשהו. למה לי לקלקל? זה בשכל אנושי. אז אמרתי, מישהו יכול להתחכם ולהגיד, לא, אתה יודע למה כדי לברוא עולם? כי עכשיו, כשהכל מושלם, גם אין יתרון. אבל זה לא נכון. כי כשהכל מושלם, מושלם, שלם. אין חיסרון, אין יתרון, אתה גם לא יודע שאין יתרון. אתה לא יודע שאין חיסרון, אתה לא יודע, אין חיסרון ואין יתרון, ואתה גם לא צריך את היתרון. אתה מצב כל כך אופטימלי, מבית מסוים, שאתה גם, אפילו להגיד חסר לי יתרון, גם זה לא נכון. לא חסר גם יתרון. ולכן, אלוהים לא ייתן לך להחליף אותו. עכשיו, למי אלוהים כן ייתן להחליף אותו? למי אלוהים יגיד בוא שב על הכיסא כמוני? למי שמוכן לקרוא. כמו שרבי נחמן אמר,
על המלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו, שהוא אמר לו, אני אשאר מלך, אבל ניתן לך להיות מלך איתי ביחד, רק למי שמסוגל לא להרוס את המערכת. מה זאת אומרת לא להרוס את המערכת? זאת אומרת שגם אם אתה יש לך בחירה חופשית מלאה, אתה כל יכול, אתה עדיין תשאיר את העולם קיים. כי רוב האנשים או כל האנשים בעולם, אם הייתה להם יכולת, בסופו של דבר הרצון שלהם היה גורם להם להשמיד את העולם. למה? כי אתה אומר, העולם הזה יש בו חסרונות, לא רוצה חסרונות, תביא אותי למצב שעה לפני שם בו שום חיסרון. ומוכן לוותר גם לכל היתרונות, וגם נעשה מצב שגם אין בו חיסרון ליתרונות. וזה גרוע. אוקיי? יש לרבי נחמן איזה משהו בליקוטי מורן, שהוא אומר כזה דבר, הוא אומר, הצדיק, משהו כזה, צריך לדעת איך להשתמש עם המלוכה וההנהגה. זאת אומרת שאם אתה כאילו נהיה צדיק, או מה שזה לא יהיה, אז יש לך תיאורטית כוח מסוים שאתה יכול לשנות דברים. אבל אתה צריך לדעת איך לא לשנות, כאילו איך להסתנחרן עם המציאות ביחד. שזה לא יהיה מצב שאתה תשתמש בכוח שלך באובר ואתה יכול לנטרל את המציאות. אז יש לי שאלה על זה, זאת אומרת, אז אלוהים אף פעם לא ממלא את החסרונות שלו? לא. כאילו הצדיק אף פעם לא ממלא את החסרונות לא. שלו? לא. בשביל מה למלא את החסרונות? הוא משאיר את זה מה האחרי. מה האמת? לא, אבל את חייבת להבין, יש פה אבל עוד פרדוקס. כי אם הצדיק סלש אלוהים יגיד, אני לא ממלא את החסרון שלי אף פעם, גם אז כבר לא יהיה לו חיסרון. אם בן אדם יגיד, טוב, הבנתי שהחסרונות זה בסדר, אני מעכשיו לא מנסה למלא אותם. אז עוד פעם, אז נגמר לך חסרונות. בשביל שיהיה לך חסרונות, אתה צריך להגיד, אני ממלא אותם, ולא עד הסוף. תגיד, אני אלך למלא אותם, אבל אני אשים לב שאם אני מרגיש שאני עומד למלא אותם עד הסוף, לא, אני לא אמלא אותם עד הסוף, כי אני רוצה שישאר לי חסרונות. ואם אתה תגיד, טוב, אין בעיה, אז אני מקבל את החסזים, אני בכל מקרה לא רוצה למלא אותם עד הסוף, בשביל מה בכלל לנסות למלא אותם? שזה גם בסדר, אבל אז מה יקרה? אז כבר לא לך חסרונות, אבל אתה רוצה חסרונות. אז זה המשחק. כשיהיה לך חסרונות, אתה צריך לרצות למלא אותם ולא עד הסוף. שזה בדיוק הפוך ממה שאנשים עושים. בדיוק הפוך, שכל בדיוק הפוך. אם בן אדם אינסטינקטיבי שרע לו, הוא מנסה לצאת מזה, או לפתור את זה, או לברוח מזה, אז בשכל השלם, אתה לא במצב כזה. כשרע לך, אתה מנסה לפתור את זה, או לברוח מזה, אבל האמת היא שמצד האמת, אתה יכול לברוח מזה לגמרי, ואתה יכול לפתור את זה לגמרי, ואתה אף פעם אבל לא תפתור את זה לגמרי, ואף פעם לא תברח מזה לגמרי, כי אתה רוצה להשאיר את זה למצב של חיסרון. הסיבה שאתה רודף למלא את החיסרון, זה בשביל שישאר חיסרון. כי אם אתה לא, אם בן אדם לא יגיד, אני רוצה למלא את החיסרון, אז הוא לא יוכל ליהנות מזה שיש חיסרון. שזה בדיוק הפוך ממה שבן אדם רגיל חושב. מה שאתה חושב, בדיוק הפוך. הפוך. אותו דבר רק הפוך. אבל בן אדם לא מודע לדבר הזה, הוא תמיד רץ רץ רץ, הוא אף פעם לא מצליח למלא את החיסרון, ואז ככה הוא מרגיש, הוא לא יודע שהוא עושה את זה, אבל בסופו של דבר זה מה שקורה. נכון. אז צריך לפחות לדעת. עכשיו, שרבי נחמן חזר מארץ ישראל, איזה מתנה הוא הביא? אמר, אני מביא לכם מתנה, את המחלוקת. את המחלוקת. מה זאת אומרת? התגלית הכי גדולה של רבי נחמן שהייתה, הוא, היא, שמחלוקת זה לא רק חיסרון. כאילו, מחלוקת זה לא רע, המחלוקת זה מתנה. תנסה לראות את המחלוקת כמתנה. כשאתה בקונפליקט מול המציאות, תנסה לראות את זה כמתנה. זה לא רע להיות בקונפליקט מול המציאות, זה לא רע שרע לך. כשילד נולד, סלש לפני שהוא נולד, סלש אחרי שהוא נולד, מלמדים אותו שני חוקים בסיסיים. אחד, אסור לך להיות רע, שתיים, אסור לך להרגיש רע. ואם תהיה רע, תרגיש רע. עושים לו תנאה במוח, מי שרע רע לו, אסור שיהיה לך רע, ולכן אסור לך להיות רע. זה בא ביחד. זה שאתה מלמדים לך בבסיס, תקשיב, אסור לך להיות רע, ואסור לך להרגיש רע. זה שני החוקים. עכשיו, כל פעם שרוצים להגיד לך מה אסור לך לעשות, אומרים לך, אם עושים את זה, זה רע, אז יהיה לך רע, ואז אתה תהיה אדם רע אם תעשה את זה. משהו כזה, שתי תנועות בסיסיות, אוקיי? מי החליט? מי החליט את זה? אם בגיל קטן אומרים לך, תקשיב, כדאי לך להיות רע, כי אז תרגיש רע. זה בדיוק הפוך. אם נגיד אומרים לך, אם תהיה טוב, אתה תרגיש רע. אם אומרים לך, אתה צריך לנסות להרגיש רע. לא יודע, מה יכול להיות גם חוקים אחרים.
אבל בבסיס, בבסיס, אני יודעים אותך, אסור לאחת התנועות הכי חזקות, זה כשרע לך, אתה צריך לברוח מזה. כן, מה רע בזה? כשאת רואה את הלב שלך נופל, אוטומטית את אומרת לו, רע לך, אני אציל אותך. או תקום, או אני אציל אותך. אין את האפשרות של רע לך, אז מה? אז רע לך. מה קרה שרע לך? אז רע לך. מי יחליט שצריך להיות מה שאתה רוצה כל הזמן? ומה הקטע פה? שבגלל שמלמדים את הבן אדם, אסור שיהיה לך רע, בדיוק בגלל זה רע לו. כי אם נגיד, שלד היה נופל, הוא היה בוכה, הוא אמר כואב לי, אומרים, אוקיי, אז כואב לך, נו, אז. אז מה אם זה רע? נניח. אז במילה גם היה לו פחות רע. בגלל שאומרים לו, אוי ואבוי ואבוי, אני ארים אותך, אני אעזור לך, אל תדאג, אני אטפל, אני אפתור, אני זה, מה שזה לא יהיה. בעצם אתה שוטף לו את המוח, שזה רע שהמציאות נגד רצונו. אם אתה עושה למעם שטיפת מוח כל כך הרבה זמן שזה רע שהמציאות נגד רצונו, מה יקרה? שיהיה לו עוד יותר רע מזה שהמציאות נגד רצונו, כי בסוף חייב שהמציאות יהיה נגד רצונו, ואז יהיה לו מזה עוד יותר רע. מה זה שיג את התוצאה ההפוכה? אתם הבנתם אותי? עכשיו, למה את כל מה שאני אומר צריך לשכוח, אחרי שאתם מבינים אבל, אני אסביר, כי אם בינם יבוא בגישה כזאת, גם לא יהיה לו רע. אם בינם יגיד, אוקיי, וואלה, הבנתי שזה שרע זה בכלל לא מחויב שזה רע, ואני בכלל שרע לי, מי אמר בכלל שאני צריך לצאת מזה? מי החליט שכשרע לי אני צריך לצאת מזה? אולי זה יותר טוב שרע. אם אתה תבוא בגישה כזאת, מה שיקרה זה שאתה לא תוכל יותר להרגיש רע. לכן, אם הבנת את זה, עכשיו אתה צריך בבקשה, תשכח את זה, תמשיך לשחק את המשחק הרגיל, תמשיך לנסות לפתור את המפלקת עם הילד שלך, תמשיך לזה, בשביל שתוכלי להמשיך להישאר במצב הקיים. אבל מה זה כן בא לידי ביטוי? שאם תרגישי שאת הולכת לפתור את הבעיה, תיזהרי לא לפתור אותה יותר מדי. כי אז אתה תאבדי את המצב הקיים. עכשיו, מה האמת? שבסופו של דבר אפשר לסובב את זה מאוד צדדים, שזה גם לא מחויב לרצות להרגיש רע. אפשר לרצות להרגיש רע, אבל למה זה מחויב? מה, אי אפשר לפתור את הבעיה וזהו? גם זה נכון. מה שאני מנסה אבל לחדד פה, זה שזה לא מחויב, להגיד שרע זה רע. זה הבסיס. יש למעלה תחושה רעה, והוא מניח קונפליקט, שימו לב. יש לה מחלוקת מול הילד שלה. היא מנסה לפתור את זה. המהות של זה קונפליקט שלך מול המציאות. אתה רוצה משהו ואין לך. שאלה מה אתה עושה כשאתה רוצה ואין לך? האם אתה מוכן לקבל כלגיטימי את זה שאתה רוצה ואין לך? או שאם אתה רוצה ואין לך, זה מחויב שזה לא טוב. אתה חייב לשנות את זה. מי החליט שאתה צריך לשנות את זה? מי החליט שאתה צריך לשנות את זה שאתה רוצה לשנות? כאילו, אתה רוצה לשנות את המציאות, ועכשיו אתה רוצה לשנות את המצב שאתה רוצה לשנות את המציאות. זה עצמו, מי החליט שזה עצמו רע? אין מה עשית, מה היא צריכה לעשות? כלום. תעשה מה שהיא רוצה, לא משנה מה תעשה. לא משנה. הדבר היחיד שאני מוסיף לה לפרספקטיבות, זה שכשהיא רוצה לשנות את המציאות, היא לא חייבת לשנות את המצב שהיא רוצה לשנות את המציאות, כאילו זה בסדר להיות במצב, או זה גם לגיטימי להיות במצב שאת רוצה לשנות את המציאות בלי לשנות את המציאות, בלי להצליח לצאת מהקונפליקט. גם הקונפליקט של עצמו, גם הוא יש לו זכות קיום. בדיוק באותו מידה, והוא אופטימלי והוא אידיאלי, בדיוק כמו ששלום זה אידיאלי. אז אין צורך לשנות כלום. נכון, אבל אם את תגידי שאין צורך לשנות כלום, אז את כבר לא תהיה בקונפליקט, ואז עוד פעם נהיה שלום. לכן כדי לשמר את הקונפליקט צריך לרצות לשנות אותו, אבל לא לרצות לשנות אותו באמת. תראי, מה תקחי מפה? יש בזה הרבה היבטים, אבל המהות של מה שאני אומר, זה שכאשר המהות של העניין, זה שכשבן אדם יש לו קונפליקט מול המציאות, זה לא מחויב שתרצה לפתור את הקונפליקט. כואב לך הרגל, זה לא מחויב שאתה צריך לפתור את זה. לא מחויב. אני לא אומר אל תפתור את זה, אני לא אומר כדאי שתפתור את זה, אני לא אומר כדאי שלא תפתור את זה, אני לא אומר. אני אומר, זה לא חייב שאתה צריך לפתור את זה. אבל מה שאני עכשיו, זה לא אומר שאתה צריך להגיד טוב, אז אני אקבל את הכאב ברגל, לא. אז אני אפתור את הכאב ברגל, שנייה גם לא. לא, אתה תמשיך לרצות שלא יחב לך ושיחב לך, ככה. ככה, זה האופטימלי. גם זה אופציה לגיטימית. יש אין סוף אופציות. אופציה אחת, שאתה מחליט מה אתה רוצה לעשות, אופציה שנייה, שאתה לא מחליט מה אתה רוצה לעשות, וגם האופציה שאתה לא מחליט מה אתה רוצה לעשות, מצד האמת, היא לגיטימית כמו אופציה שאתה מחליט מה אתה רוצה לעשות. נגיד שבינם יש לו קונפליקט, והוא לא יודע, אני רוצה להתפטר או לא להתפטר. להתפטר או לא להתפטר, הוא אומר, אני חייב להחליט, אני חייב להחליט.
מי החליט שאתה חייב להחליט? אולי זה יותר טוב, אולי הקונפליקט זה, אולי זה המצב האופטימלי, שתהיה בקונפליקט תמיד. מי החליט שאתה צריך להחליט? נכון, מי החליט שאתה צריך להחליט? אז הוא אומר, כן, אז אולי אני לא אחליט, טוב, אז בוא אני אעזוב את זה. לא, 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 תמשיך להתלבט ואל תחליט. מבינה? זה לא, אולי אני לא צריך להחליט ולכן אני אשאיר את המצב איכשהו. לא, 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 אתה כל בוקר תקום, ואתה תשב ותנסה להבין אם אתה רוצה להתפטר או לא, אבל עד כדי כך שאפילו אם תגלה, הנה, אני יכול לפתור את זה. לא, אתה, אל תפתור את זה. תשכח, תחזור, מחר אתה לא תהיה בקונפליקט. ככה. אז זה כאילו יש ואין אותו זמן או יותר. משהו כזה. לא, אבל אני מסביר עוד פעם, שימו לב לדוגמה, כל אחד שיקח דוגמאות לקונפליקטים שיש לו בחיים, כל אחד שיקח דוגמאות לקונפליקטים שיש לו בחיים, ושיחפש את המקום בתוכו, שאומר לו מחויב שתצא מהקונפליקט. קונפליקט זה רע, אסור להיות בקונפליקט, אתה חייב לצאת מהקונפליקט, זה כשעצמו לא מחויב. מי החליט שאתה חייב לצאת מהקונפליקט? מי החליט שאתה צריך להחליט? עכשיו, ואני לא אומר אז לקחת את זה טוב, אז בוא נגיד טוב, אז אני לא חייב להחליט, אז בוא נשאיר את זה איך שזה. לא, כי אז אתה לא בקונפליקט, לא, לא, תמשיך להתלבט ואל תפתור את זה, כי זה כשעצמו מושלם. או כשמצאת נגד רצונך ואתה מנסה לשנות אותה, מי החליט שאתה צריך לרצות לשנות אותה, מי החליט, אולי זה טוב שאתה תרצה ולא תשיג. כל אחד יכול לקחת לו מטרה, שהוא חושב שהוא לא יכול להשיג אותה, וכל יום לנסות לרצות להשיג אותה. ככה. ולא להשיג אותה, ולא להתייאש ממנה. לא להשיג אותה, ולא להתייאש ממנה. כי בדרך כלל, אם אגיד לך, בוא תנסה כל יום לדחוף את העץ שעה, להזיז אותו במקום, ותגיד, מה אני צריך? אני לא צריך להזיז אותו. אז בשביל מה? אז מה יצא לי מזה? לא, אתה שעה שלמה תנסה להזיז את העץ, למרות שאתה יודע שלא תצליח, ותרצה ותתאמן שעה שלמה, ואל תצליח ככה. אוקיי, אז אתה אומר, זאת אופציה שהיא יכולה להיות. מצד שני, אתה אומר, אתה לא חייב לפתור את זה. אתה צריך, אתה יכול להישאר במצב הזה? אתה תחיה עם זה, זה מה שאתה אומר. תנסה לפתור, אל תנסה לפתור. אם הבן אדם לא מרגיש טוב עם הקטע הזה, עם איזה קטע? עם הקטע של האופציה השלישית הזו, שהוא גם יעשה את זה וגם לא יצא. אתה גם יכול לפתור את זה, זה גם בסדר. אז אתה לא אומר לנו, אתה לא, אני מבין שאתה לא אומר, תישארו במצב הזה. לא אמרתי תישארו במצב הזה. אם אתם קוראים במצב הזה, אז תישארו, אז בסדר. לא אמרתי את זה. תחיה עם זה ותרגיש טוב עם זה. גם את זה לא אמרתי. זה המצב האופטימלי. לא אמרתי את זה, לא אמרתי. אמרתי שזה אופציונלי שהוא אופטימלי. כן. עוד פעם, אתה נגיד עכשיו, נגיד צריך לקבל החלטה באיזה נושא. אז מה אתה עושה? אתה אומר, אני חייב לקבל החלטה. כן או לא, כן או לא. ואם אתה תראה שאתה לא יודע לקבל החלטה, מה אתה תעשה? אתה תגיד, טוב, עזוב, לא מתעסק בזה, לא יודע. נכון? למה? בדרך כלל. תמיד, למה בדרך כלל? אחרי מה שאני שומע היום, אז יש לי כבר אופציה שלישית. יפה. תגיד, לא, בוא ננסה להמשיך לחשוב על זה, גם אם אין לי פתרון. ככה. אבל לא בגלל שאתה חושב שיש פתרון, כן, אתה יודע, כי אולי נמצא פתרון. לא, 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 לא. זה מצב מעולה. זה ככה אני רוצה, ככה כל בוקר לבוא, להתלבט ולהמשיך את היום, ככה אני רוצה. ראיתי, זה עניין של תכנות עכשיו קצת. הנה, עכשיו מחויב. עכשיו, אם אתה חושב מחויב שקונפליקט זה רע, אתה אף פעם לא תעשה כזה דבר. מה ההיגיון? שאתה תנסה לתחזק קונפליקט. למה לתחזק קונפליקט? אפשר לצאת ממנו, למה לתחזק אותו או להימנע ממנו? זה לא הגיוני, זה ברור. יפה. אבל מה אני חזרתי ואמרתי? שרק בזכות זה העולם קיים. הגיוני לא הגיוני, בזכות זה העולם קיים. מצד אחד העולם משתנה כל הזמן, שזה כאילו מעיד על רצון לפתור קונפליקט. מצד שני, הוא אף פעם לא משתנה לצורה האופטימלית שלו, שזה כאילו מעיד על זה שלא באמת מנסים לפתור את הקונפליקט. אוקיי, אז העולם קיים בגלל זה, יופי. יפה. אז אתה אומר. עכשיו, אם אתה רואה מערכת שלמה, שזה העולם, החיים, שפועלים בצורה מסוימת, אולי אם אתה תצליח לראות את זה דרך נקודת המבט של המציאות, אולי אתה גם לא תריב עם המציאות. כאילו אם נגיד אתה נמצא בתוך בית של מישהו, יש לו חוקים שלו, ואתה חייב להיות אצלו בבית, לא עדיף שתבין מה החוקים שלו ותנסה ליישר איתו קו? כן, עדיף. אבל אם המציאות נקודת המוצא שלה אומרת שקונפליקט זה לגיטימי, ואתה נקודת המוצא שלך אומרת שקונפליקט זה לא לגיטימי, אתה יודע כמה קונפליקטים נוצרים בגלל זה? מה אתה מבין? מה שאני מבין שאם יש נניח מציאות, זאת אומרת לא, יש מציאות ויש לה איזושהי מערכת חוקים מסוימת. אם המערכת החוקים שלי הפנימית לא מתאימה למערכת החוקים של המציאות, אז אני אסבול. הגיוני. שגם זה לא בהכרח, אבל זה הגיוני.
זה נשמע הגיוני, אבל אם אני אצליח להבין את המציאות ואת מערכת החוקים שלה, אז או שאני אתאים את עצמי ואני פחות אסבול, או שאני לא אתאים את עצמי ואני אסבול. זאת אומרת, אני צריך לדעת את הדבר הזה. אם אני מבין את זה... בגדול יכול להיות שאתה תדע את מערכת החוקים של המציאות, ואחר כך אתה תבחר... לא, אבל לא, ואתה תגיד לא, אוקיי, עכשיו אחרי שמעתי את מערכת החוקים, עכשיו אני רוצה להיות לפי מערכת חוקים אחרת, נגיד. צריך להיות לפי מערכת חוקים אחרת. למה? כי אני אגיד רוצה לסבול. הבנתי שהמציאות רוצה שאני אסבול, אז לכן אני לא אקבל את זה שאני רוצה שאני אסבול כדי לסבול, נניח. עוד פעם, יכול להיות מצב שאתה תגיד, אוקיי, הבנתי שהמציאות רואה כלגיטימי קונפליקט. רואה כאידיאל. מבחינת המציאות, קונפליקט זה אידיאל. היא קיימת בזכות שהיא חושבת שקונפליקט זה טוב. יפה, ולכן גם אני אראה את זה ככה, אבל אם תראה את זה ככה, אז בעצם אתה דפק את המציאות, כי עכשיו כבר אתה תראה את הקונפליקטים כאידיאל, אז לא תראה קונפליקטים, אז לא המציאות. אז נגיד לו, ולכן, בגלל שהבנתי שקונפליקט זה טוב, לכן עכשיו אני אתחיל להגיד שקונפליקט זה לא טוב, כדי שיהיה קונפליקט, כי אני חושב שהוא טוב. שזה מה שאתה עושה בכל מקרה, רק אתה לא יודע שאתה עושה, רק מספר לך, תדע שאתה עושה את זה. שיש לך קונפליקט, תדע שאתה רוצה אותו. אבל אני חוזר ואומר לך, אם אתה נמצא בתוך חיים, בתוך עולם, והעולם יש לו היגיון שלו. ואתה אומר, לא אכפת לי מה היגיון של העולם, אני פועל לפי היגיון שלי. איך אתה יכול ככה? אתה לא יכול באמת לאורך זמן לא לשים על המציאות, אוקיי? למרות שתאורטית אתה יכול, כן? אבל בפועל זה בעייתי. אז אני אומר שמי שיתבונן יראה שהמציאות, אחד מהנחות היסוד שלה, או אחד מהדברים הבסיסיים שמקיימים אותה, זה היכולת לקחת דבר מושלם ולהרוס אותו ככה. בלי סיבה. זה אחד, כי המציאות כאילו לקחה כלום, ואת הכלום הפכה לאין סוף חלקים שונים. יצרה ביניהם קונפליקטים, מכלום שאין בו שום חיסרון, למצב של חסרונות. עכשיו, אם בן אדם קם בבוקר, והנחת המוצא שלו אומרת, אסור לי לקחת דבר מושלם ולהרוס אותו כדי להרוס אותו, חייב שיצא לי מזה איזה משהו טוב, חייב שזה יהיה לטובה, או אני חייב לפתור קונפליקטים, במילה הוא מגדיל את כמות הקונפליקטים שלו עם המציאות, כי המציאות חושבת אחרת. יש פה מערכת חוקים אחרת, יש פה מערכת חוקים אחרת. לכן עדיף שתבין את מערכת החוקים של המציאות, ואז תחליט מה אתה רוצה. אני רק באתי להגיד מעבר לזה, שגם כשאתה תבין שמערכת החוקים של המציאות אומרת שקונפליקט זה מושלם וטוב ורצוי וכו' וכו', גם אז מה שאתה צריך לעשות זה לא לחשוב על זה בשביל שזה יוכל להיות קיים. כי אם בן אדם יגיד, וואלה, הבנתי שבסופו של דבר, מבחינת המציאות, קונפליקט זה מושלם. השלמות זה קונפליקט, נניח. אז אם הוא יחשוב את רק את זה, אז מבחינתו הוא לא יוכל להיות קיים. כי כל פעם שיהיה קונפליקט, הוא יגיד זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם, ונגמר המשחק. לא, אז כי אין קונפליקטים. כמעט אתה באמת תחשוב שקונפליקטים זה מושלם, אז כבר לא יהיה קונפליקטים. לכן אתה צריך לחשוב שקונפליקטים זה, אחרי שהבנת שקונפליקטים זה מושלם, עכשיו תנסה לא לחשוב על זה. בשביל שיוכל להיות קונפליקטים, אלא מה? שאם אתה לא תחשוב על זה ואתה תחשוב שקונפליקטים זה לא מושלם, אז אתה תנסה לפתור את הקונפליקטים, ואז עוד פעם לא יהיה קונפליקטים. לכן מה שאתה צריך לעשות זה שני דברים, גם לראות שיש ואין זה שני דברים שונים, וגם לראות שיש ואין זה אותו דבר. כל פעם שאתה מתקרב למקום ושאתה הולך לפתור את הקונפליקט, תגיד למה אני צריך לפתור את הקונפליקט? יש ואין זה בכלל אחד, זה מושלם. כל פעם שאתה נגיד, כאילו אתה צריך שתי פרספקטיבות, גם פרספקטיבה לראות שאין הבדל בין שלהם, גם פרספקטיבה לראות שיש הבדל בין שלהם, ולתמרן ביניהם. כי אם אתה תלך כל הזמן על אין הבדל בין שלהם, זה כמו להגיד הכל מושלם, ואז אין עולם. אם אתה תלך כל הזמן על יש הבדל בין שלהם, אז אתה תלך על יש קונפליקט שצריך לפתור אותו. אם יש הבדל בין שלהם, אם ההבדל בין שלהם היה מוחלט, אז לא היה חיבור ביניהם, אין חיבור ביניהם, גם אין עולם. ברמה הלוגית, אם יש ואין היו הפוכים באופן מוחלט אחד מהשני, אז לא היינו יכולים לדעת לא על היש ולא על האין. אם יש ואין היו הפוכים אחד מהשני, באופן מוחלט, יש ואין שני הפכים, כן. שהם כל כך הפכים, שאין ביניהם שום דבר דומה. יש ואין הם שני הפכים מוחלטים, אין ביניהם שום דבר דומה. בעצם זה שאתה אומר ההפך, זה כבר מקשר ביניהם. נכון, כי הם חלק ממשהו שלם, ובשלם אין הבדל ביניהם. כי אם באמת היש ואין הוא שני הפכים מוחלטים, שהם כל כך הפכים, שאין שום דבר דומה בין אחד לשני, אז במילה לא היית יכול לחשוב לא על יש ולא על אין, כי יש זה ביחס לאין, אין זה ביחס ליש, אתה לא היית יכול במוח שלך לחשוב על יש או על אין, כי אם אתה יכול לחשוב על יש ואתה יכול לחשוב על אין, אז יש ביניהם משהו דומה, כי אם היו שונים לגמרי, אז איך המערכת שלך יכולה לחשוב על יש ועל אין? כאילו, או שהיא מתוחדת ליש, או שהיא מתוחדת לאין. אם היית יכול לחשוב רק על יש, לא היה יש, יכול לחשוב רק על אין, לא היה אין.
מה שאני בא להגיד, שהיש והאם קיימים כישויות שונות, בזכות זה שבסופו של דבר הם גם אותו דבר. מצד שני, אם הם היו רק אותו דבר, הם גם לא היו קיימים, כי לא יודע להבדיל ביניהם. לכן הם גם אותו דבר, והם גם לא אותו דבר. וכך העולם קיים. אותו דבר לגבי מחלוקת, שיש לך קונפליקט. גם תנסה לפתור את הקונפליקט, וגם אל תנסה לפתור את הקונפליקט יותר מדי. גם הקונפליקט לכשעצמו זה בסדר, אל תרוץ לפתור קונפליקטים. גם קונפליקט זה בסדר. ואותו דבר גם לגבייך, נגיד, שיש לך בעיה עם הילד, נניח, אז זה גם בסדר לרצות לפתור את הקונפליקט ולנסות להביא מה לעשות, לעשות פה, לעשות שם וכו', שאפשר גם לדבר על זה מתישהו. אבל מה שניסיתי לחדד, שהקונפליקט לכשעצמו הוא לא בהכרח רע. זה שיש קונפליקט ואת לא יודעת מה לעשות, או בדילמה וזה וזה, אולי זה אופטימלי. אבל, אחרי שאת מבינה את זה, אסור לך להישאר בזה. אסור לך במרכאות להישאר בזה, כי אם את תישארי בזה, אז כל הקונפליקטים יראו בינך כלא קונפליקטים, ואז לא יהיו קונפליקטים, ואז לא יהיו עולם. אם אני לוקח משהו, אני דוגמה, למשל, אני מציע אותה, אני אשלי ויכוח עם העובד מסוים, אז לפי מה שאתה אומר, שאני הבנתי, זה שאם אני מצליח לפתור את הבעיה מולו, יופי, לא הצלחתי, so what? אם אני נשאר איתו בקונפליקט, אז מי אמר שזה רע? האם זה לא גורם לי להגיד, לקבל את המצב הקיים, או לא להתנגד לו, זה מבחינה מעשית, זה יכול להיות לא טוב כלפי, נניח, שאר המפעל, שאר הארגון. עכשיו אתה עושה את מה שהיא עשתה קודם, אמרה אני דואגת לאחרים בכלל. אני לא דואג, דואג לי. נו. אני דואג לי, כי... מה האמת? שזה גם נכון. אבל מי החליט שזה שיהיה בעוד בשאר הארגון זה רע? בסופו של דבר אני. אוקיי, אבל אתה לא חייב. איך? אתה לא חייב להגיד שזה רע. אני לא חייב להגיד. ומי החליט שאם יהיה בעוד בשאר הארגון זה לא טוב? אולי, כאילו, אולי זה שיהיה בעוד בשאר הארגון זה עצמו אופטימלי? לא. תראה, זה נח... מה אתה אומר? זה אני מחליט, זה לא מי החליט. הוא מביא פה עוד זווית, הוא מחדד פה עוד דבר, או מתחדד מה שהוא אומר עוד דבר, הוא אומר כזה דבר. אם בן אדם יש לו קונפליקט, והקונפליקט שלו, הוא אומר, אוקיי, בוא נקבל את הקונפליקט הזה. כלגיטימי, והוא לא מקבל את שאר הקונפליקטים, אז הוא באמת הבעיה. כלומר, כן, אבל אני לא יכול להשאיר את הקונפליקט הזה פתוח, כי זה דופק לדברים אחרים. אבל מי החליט את זה? אולי אתה יכול לקבל את זה שיש קונפליקט באופן כללי בחיים, ושהכל זה בקונפליקט, וגם זה בסדר. בקיצור, אני קובע. אני קובע אם זה בסדר. כל מה שאני רוצה זה שבראש שלך, ההתניה שאומרת, מחויב, כשיש קונפליקט לצאת ממנו, זה לא מחויב. אוקיי, זה ברור. ואם אני צריך לחדד את זה יותר, אז ככה. כשהמציאות נגד רצונך, זה לא מחויב שהיא תהיה כרצונך. עכשיו, כשאני אומר, זה לא מחויב שהיא תהיה כרצונך, אני לא מתכוון להגיד, לא מחויב שהיא תהיה כרצונך, ולכן תוותר על הרצון שלך. נגיד, אתה רוצה משהו, טוב, תקשיב, פשוט לא חייבת כרצונך, אתה יכול לוותר. לא, לא, לא מחויב שהיא תהיה כרצונך, ולכן אתה יכול להמשיך לרצות שהיא תשתנה ושהיא לא תשתנה. אבל אתה שואל למישהו, לא מחויב שזה יהיה כרצונך, הוא אומר, טוב, הבנתי, לא חייב שמה שאני רוצה, בסדר, אז אני אקבל את זה איך שזה. לא, לא, לא חייב שזה יהיה כרצונך, במובן שזה בסדר גם שאתה לא תרצה את זה, ושזה ימשיך לא להיות כרצונך, ואל תוותר, אבל תמשיך לרצות לשנות, ושזה לא יהיה כרצונך. זה גם לגיטימי באותו מידה, בדיוק כמו שזה בדיוק כרצונך. נכון שאם זה כרצונך זה מושלם. אם אני רוצה וזה קורה, זה השיא של השלמות. אם אתה לא רוצה וזה קורה, זה השיא של החיסרון. מי החליט? מי החליט שזה שיא החיסרון? אלא מה? שיש לך התניה במוח שאומרת, תקשיב, אם אתה רוצה וזה קורה, זה אופטימלי. אם אתה רוצה וזה לא קורה, זה הכי גרוע שיש. למה? אלא מה? שאם בן אדם יחשוב על זה כל הזמן, אז גם לא יהיה לו משחק. הוא יגיד, אוקיי, אז מה עכשיו כשאני רוצה וזה לא קורה, אז זה בסדר. אבל אז במכה אחת, אם אתה תחשוב, אם בן אדם יחשוב את זה באמת, אז במכה אחת הכל יהיה בסדר. אז מקחת הכל בסדר, נגמר המשחק. אז עכשיו אתה יכול להמשיך לחשוב, אז עכשיו תמשיך לרצות לשנות המציאות, אבל תזכור את זה רק, תזכור, אתה לא באמת חייב. כשהמציאות נגד רצונך, ואתה מנסה או לבטל את רצונך, או לשנות את המציאות, תזכור שזה לא מחויב. אתה יכול לרצות לשנות המציאות, אתה יכול לרצות לשנות את רצונך, אבל זה לא מחויב. זה גם לגיטימי באותו מידה, שהמציאות תהיה שונה מרצונך, ושאתה תרצה לשנות אותה, ושלא תשנה אותה. אבל אז אתה לא באמת, כאילו, ממילא פחות רוצה?
אם אתה זוכר את זה בראש, אז לא יודע, לפחות איך שאני כאילו מרגיש על עצמי, אני פחות רוצה את הדבר. אז באופן יחסי זה אומר שכשאתה רוצה לשנות המציאות, אתה כאילו פחות רוצה לשנות המציאות. נכון. למה? כי לא באמת אכפת לך מזה שהמציאות נגד רצונך. מצד שני, זה גם הפוך. למה זה גם הפוך? מה ההפך? מה ההיפוך? למה זה דווקא אומר שאתה יותר רוצה? מסיבה פשוטה, כי בן אדם שיש לו התניה שאומרת, כשאני רוצה לשנות, אתה יודע את ההפך? חושב. מה ההפך? שאם אני זוכר בראש שזה לא מחויב להיות ככה. שלא מחויב מה? שאם אני רוצה משהו והוא לא מתקיים, אז זה לא בסדר כאילו. אם אתה זוכר את זה בראש, מההתחלה? אם אני זוכר משהו בראש, כאילו ברקע אני זוכר שזה לא מחויב להיות ההתנאות האלה שאמרנו. ההתנאות שמה? שכאילו אם משהו קורה, הוא כרצוני ואז הוא מתגשם, משהו שאני רוצה, זה טוב. אם משהו שאני רוצה לא מתקיים, אז זה רע. אם אתה זוכר שזה לא חייב להיות ככה. שזה לא חייב להיות ככה. אז אתה רוצה יותר? אני רוצה להוכיח את זה כאילו גם. כשזה קורה, נגיד אני אראה מקרה שמשהו שאני רוצה והוא לא יתקיים, אוקיי? אז אני אזכור בראש, אוקיי, אני זוכר שזה כאילו, זה רק התנאיה וזה לא חייב להיות ככה. אבל אז אם אני זוכר את זה, אז אני כאילו אומר לעצמי, רגע, אז בוא אני אוכיח לעצמי באמת שזה לא חייב להיות ככה. אז, ואז מה? ואז כאילו אני רוצה עוד יותר. הרצון נגדל. יפה, בדיוק. כמו עכשיו. בדיוק, אבל אתה אמרת מהמקום של תוכיח לעצמך, וזה לא המקום של תוכיח לעצמך, בוא נגיד את זה אחרת. בן אדם שחושב שאם הוא רוצה משהו וזה לא קורה, זה רע, בן אדם כזה גם קשה לו לרצות דברים. קשה לו לרצות דברים, כי הוא אומר, אני מסתכן שזה לא יהיה כרצוני ואז יהיה לי רע. לעומת זאת, בן אדם שאומר, לא אכפת לי לרצות ושיהיה נגד רצוני, אז עכשיו הוא יכול יותר לרצות. יותר לקח סיכונים. הוא יותר מוכן לרצות, כי הוא אומר, אוקיי, אז אם לא יהיה כרצוני, אז לא יהיה כרצוני, מה אכפתי? ועכשיו הוא כאילו חופשי לרצות ולקחת את הסיכון שיהיה נגד רצונו. עכשיו אני אלך עכשיו עוד דבר בהקשר הזה. הסיבה שאנשים רחוקים, מרחאות, מהאושר המוחלט, היא בגלל שהם לא באמת רוצים אותו. ולמה עכשיו, מה האמת? שאם אומרים למישהו, כך אושר מוחלט, אתה לוקח? תביא, לוקח. אז למה, אז אם אתה כל כך רוצה אושר מוחלט, אז למה אתה לא רודף אחריו? כי אני לא יכול להשיג אותו. הסיבה שאנשים לא רודפים אחר העושר המוחלט, אחר עליות אלוהים, אחר השלמות, אחר מה שזה לא יהיה, זה בגלל שאומרים, אני לא יכול להשיג את זה, אז למה שאני ארצה את זה? מה הסיכוי שאני אקבל עושר מוחלט? אין דבר כזה, לא רוצה את זה. אבל מהפרספקטיבה של מה שאני אומר פה, תרצה את זה למרות שאין כזה. ואז הקטע הוא שאם אתה תרצה את זה למרות שאין כזה, אז אתה תוכל באמת לרצות את זה, וכשאתה תוכל באמת לרצות את זה, אתה גם תקבל את זה. זה מזווית אחרת. למה אתה אומר שאנשים לא מחפשים אחרי העושר המוחלט? לא באמת מחפשים. לא באמת מחפשים. למה אתה תראה? בסופו של דבר, מה אתה רוצה? אם תבדוק את כל הפעולות שאתה עושה במשך היום, מה אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? אבל אם אתה מבין שבסוף מה שאתה רוצה זה להרגיש טוב, וטוב אתה מבין שזה כשמצות כרצונך, אז לכאורה היית צריך לעזוב את כל העיסוקים שלך, להגיד, אוקיי, זה כבר לא משנה לי יותר מה אני עושה, אין לי עניין להשיג וזה וזה, כי זה לא משנה, בסוף משנה שמצות כרצוני, נכון? אז מה עכשיו אני יושב ונסה לפצח איך אני עושה שם צוטי כרצוני? בלי לרדוף אחרי מטרות חיצוניות, כי אין להם, כי אתה יודע, אתה יודע, אתה תרדוף, תרצה, תרדוף. אין לזה משמעות. לא, אבל אני חושב שאם אני אקבל את העושר המוחלט, אם אני אשיג את המטרות שאני רוצה להשיג. אבל אתה באמת חושב את זה? לא, נכון? אתה באמת חושב שאם תשיג את המטרות, אתה תקבל עושר מוחלט? לא יודע, יחסי. אבל אמרתי מוחלט, דיברנו, לא? זהו, מה זה מוחלט? מוחלט זה שלא לך יותר חסרונות. אז תחפש את המוחלט, שבו גם לא יחסר לך שאין לך חסרונות. אז למה אתה לא עוזב את כל העיסוקים שלך לחפש את זה? כי אתה אומר, מה, איפה אני אשיג את זה? אם היית אומר לך, אתה עוזב את כל העיסוקים ליומיים, אתה משיג את זה בעוד יומיים. היית עוזב את כל העיסוקים ליומיים, היית מוכן לא לאכול יומיים בשביל להשיג את זה? כן. יאללה, יומיים, אני סגר מות הבסטה, יומיים, אתה נותן לי מה אני רוצה, יומיים, אני לא אוכל יומיים, ועוד יומיים אני אדם חדש, מתחיל חיים חדשים, נכון? אתה אומר, אבל מה, עכשיו יומיים? יכול להיות שאני אחפש 70 שנה ואני להשיג את זה. יכול להיות שאני אמות עוד לפני שאני אמצא את זה. מישהו מבטיח לי את זה. נכון, אתה אומר, מה? נכון, מה אני אומר? אני אומר שאתה אומר לעצמך, אבל אם אני אתחיל לחפש את זה, אולי אני 70 שנה אני אחפש את זה, ואני לא אחיה את החיים, אני לא אענה פה מכלום, ואני רק חיפשתי את זה ולא השגתי את זה. וזה בטוח רע. למה זה בטוח רע? כי לרצות משהו ולא להשיג אותו זה בטוח רע. כן, 70 שנה זה באמת סיכון. אני מתכוון להגיד שהבן אדם יש לו התניה שאומרת, תקשיב, לרצות משהו ולא להשיג אותו זה בטוח רע. אוקיי, אז בן אדם כזה, איך הוא יכול לרצות, איך הוא יכול לקבל עושר מוחלט? כי מה הסיכוי שתשיג? מה הסיכוי שתשיג? אז אתה לא רוצה. כי אין לך עניין לרצות משהו שאתה חושב שלא תשיג. אבל מה האמת?
שאם אתה תהיה מוכן לרצות את האושר המוחלט, גם אם אתה בטוח שלא תשיג אותו, ותגיד, אין, לא אכפה לי להרגיש רע, לרצות אותו למרות שאני אשיג אותו, אז אתה תרצה אותו, וכשאתה תרצה אותו, אתה תשיג אותו. מי אמר זה? אני אומר את זה. מי אמר שזה נכון? אז יש שתי דרכים להגיד מי אמר שזה נכון. אחד, אני אמרתי תבדוק. שתיים, אפשר להוכיח את זה בצורה כלשהי, אבל פעם אחרת נוכיח את זה. מתמטית? כן. וואי. אפשר להוכיח שאם תרצה את זה ב-100%, שלא תפחד מזה שלא תשיג את זה, תרצה את זה ב-100%, תרצה את זה ב-100%, לא תוכל לחשוב אחרת, לא תוכל לחשוב אחרת, תשיג את זה. אפשר גם את זה להוכיח. טוב. כן. אם זה לא מחליש את הרצון, אז זה לא מחליש את הרצון? מה לא מחליש את הרצון? לגבי הטענה ש... שאם הוא רוצה את המטרה ולא להשיג אותה, הוא גם לא רוצה להשיג אותה באמת, אז הייתה פה טענה שזה יכול לחזק את הרצון. זה יכול לחזק, וזה יכול להחליש. כן, לי נראה שזה לא יכול לחזק. בכלל? מצד ההגדרה. כי מה זה לא צריך משהו? זה חיסרון, נכון? חסר לי אותו. אז אם אני... אני אתן לך את התשובה. התשובה היא שיש בינם כמה רבדים של תודעה. וזה נכון שברובד שאתה אומר, לא אכפת לי שיהיה לי רע, ברובד הזה אתה לא יכול לרצות יותר. כי אתה אומר, לא אכפת לי, אז איך אתה יכול לרצות יותר? אלא מה? שיש בתוכך כמה רבדים, שאתה אומר, אני, יש כמה אני. אז שיש בתוכך אני פנימי שאומר, לא אכפת לי לרצות ולא להשיג, אז זה מאפשר לאני החיצוני לרצות כשהוא לא משיג. הבנת? יש כמה אני, זה לא על אותו אני. באני אחד, אני אחד אומר, אם לא אכפת לי להרגיש רע, אז אוטומטית לא אכפת לי להרגיש רע, אז מה יש לי לרצות יותר? אבל יש לך כמה אני, יש שכבה מסוימת, רובד של אני שאומר לא אכפת לי להרגיש רע, ולא אכפת לי שאני ארצה ולא אשיג, ואז יש אני אחר, ואז זה כאילו מאפשר לאני החיצוני להגיד, אוקיי, עכשיו לך תרצה למרות שאתה יודע שלא תשיג. הוא לא מפחד להרגיש רע, אם הוא לא מפחד להרגיש רע, אז לא אכפת לו שיהיה רוצה לתת. נכון, אבל זה באני אחר שלך, זה כאילו במקום אחר של האני. עכשיו, ומי שלא מבין את זה, את העניין הזה, הוא יסבול תמיד, או תמיד גם יסבול תמיד. למה? כי הוא אף פעם לא יכול להגיע לשלמות. מי שלא מבין את זה, יסבול תמיד. למה? כי הוא אף פעם לא הצליח להגיע לשלמות. זה שאתה לא תצליח להגיע לשלמות זה עובדה. אם אתה לא תצליח להגיע לשלמות, אז אתה תמיד יסבול. כי אין אפשרות להגיע לשלמות, אז אתה יסבול. לעומת זאת, מי שמבין את זה, והוא מקבל את החוסר שלמות, אז הוא גם יכול לצאת מהפרדוקס של אין שלמות. כי מי אמר שחייבים להשיג שלמות? עכשיו, מה ההפך של מה שאמרתי? בדיוק הפוך. אז כאילו לכאורה מה אמרתי? אמרתי כזה דבר, שמי שלא יבין שקונפליקט זה גם טוב, אז תמיד יהיה לא רע. למה תמיד יהיה לא רע? כי אתה תמיד בקונפליקט כלשהו, אז תמיד יהיה לך רע, ואתה אפילו אתה צריך לצאת מהלופ. לכן עדיף שאתה תבין שקונפליקט זה גם טוב, ואז אתה תוכל להרגיש טוב גם כשאתה בקונפליקט, נכון? כי תמיד הרי יהיה קונפליקט, נכון? עכשיו, זאת אומרת שלכאורה הסיבה, מה שאמרתי בעצם, שהסיבה שבן אדם רחוק מהשלמות זה בגלל שהוא לא מבין שקונפליקט זה גם שלמות. אבל מה ההפך? עכשיו זה בדיוק ההפך. הסיבה שבן אדם רחוק מהשלמות, זה בגלל שאיפשהו בתוך תוכו הוא חושב, אוקיי, גם קונפליקט זה בסדר. כי אם בן אדם בלב שלם היה חושב שקונפליקט זה לא בסדר, אז הוא לא היה מוכן לקבל שום קונפליקט, ואז הוא היה מגיע לשלמות. בדיוק הפוך. אתה הבנת? את רוצה להסביר בבקשה? מה הבנת? את הבנת מה אני הסברתי? זה די מורכב, אבל נראה לי... זה נראה לך מורכב. זה נראה לי, אני חווה no. מורכב, כן. אבל כעיקרון, בשורה התחתונה, אם בן אדם לא באמת היה רוצה את הקונפליקט, אז הוא היה מגיע לשלמות. כי אם הוא היה חושב שקונפליקט זה כל כך רע, אז הוא בעצם היה פותר אותו והיה מגיע כאילו לשלמות. עכשיו, אז בעצם כאילו עדיף לך לא להגיע לאחד מהקצוות, עדיף לך ברגע שיש לך קונפליקט, עדיין כאילו להשאיר אותו כקונפליקט. רגע, אז מה מרחיק את הבן אדם מהשלמות? זה שהוא חושב שקונפליקט זה טוב, או זה שהוא חושב שקונפליקט זה לא טוב? מה גורם לכך שבן אדם, אוקיי, בן אדם, נמצא בקונפליקט ולא מצליח להרגיש שלמות? זה שהוא חושב שקונפליקטים זה טוב, או זה שהוא חושב שקונפליקטים זה לא טוב? מה גורם לו? לא, לא. אם הוא היה חושב שקונפליקטים זה רק רע, ממזמן הוא היה פותר את קונפליקטים ומגיע לשלמות. מצד שני, אם הוא היה חושב שקונפליקטים זה טוב, הוא גם היה בשלמות. אלא מה, שהוא גם חושב איפשהו שקונפליקטים זה טוב, ולכן לא מתאמץ לפתור אותם. מצד שני, הוא גם חושב שהם רע, לכן הוא מתלונן עליהם. אז או שקונפליקטים זה טוב, ואתה לא מתלונן עליהם, או שקונפליקטים זה רע, ואתה פותר אותם. אין, קונפליקטים, כל קונפליקט זה רע, אין, פותר את כל הקונפליקטים וזהו. או שאתה לא קיים. זה שתי אלטרנטיבות.
אלא מה, שאם בן אדם ילך לקצה של קונפליקטים זה טוב, אז לא יהיה עולם, לא יהיה חיים. אם בן אדם ילך למצב של קונפליקטים זה רע, גם לא יהיה עולם, כי אז הוא פשוט לא ירצה שום קונפליקט, הוא לא יהיה קיים, לא יהיה קונפליקטים. ולכן העולם קיים בזכות שאתה אומר לעצמך, אוקיי, קונפליקטים זה רע, אני רוצה לפתור אותם, אבל לא באמת רוצה לפתור אותם, ולכן...